שבוע טוב. היום נדבר קצת בעניינים של בן אדם לחברו. כידוע לכם, עשרת הדיברות מתחלקות, חצי מהם מצוות בן אדם למקום, חצי מהם בן אדם לחברו. אמנם מצוות או עבירות שבין אדם לחברו אין עליהם עונש מוות, כמו במצוות בין אדם למקום, כגון מחלל שבת ודברים כאלו, יש שם עבירות שממש עונש מוות, אבל גם בין אדם לחברו, למשל רצח, גם כן יש גם כן עונש מוות, או אחד שרצח את חברו, אז כן יש מוות, אף על פי כן, אבל זה נחשב מצוות בין אדם למקום. השם אמר לו, תרצח, אדם הלך הרג מישהו, אז הוא מתחייב בנפשו. אבל אנחנו לא מדברים על כאלה עבירות חמורות, בכלל לא. מדברים על עבירות שאדם אפילו לא מודע שהן עבירות. מה זה? מה אתם אומרים? האם יש חיוב מהתורה להיות בן אדם נחמד או לא? או שכל אחד והאופי שלו. אחד שקט, נחבא אל הכלים, השני קר, השלישי אדיש. הוא לא עושה עבירות, הוא לא גונב, הוא ישר, הוא שומר שבת, אוכל כשר, מתפלל. הכל בסדר, כביכול מבחינת התורה הוא בסדר גמור. מדובר עכשיו על אנשים שהם בסדר. אבל פרצוף חמוץ כל הזמן. פרצוף עצוב כל הזמן. פרצוף דיכאוני כל הזמן. שכבר אומרים לו שלום, הוא עונה בקושי. או שהוא מהורהר כל הזמן. שקוע כל הזמן, המחשבה שלו. האם אדם כזה נחשב שעובר עבירה? או שאדם כזה, זה הטבע שלו, מה אתה רוצה ממנו? עדי ישקר כמו קרח. על זה נדון היום בשיעור. מכל מיני... יש מצווה להיות בשמחה. יש מצווה להיות בשמחה, אבל השמחה זה לא תמיד מתבטא כלפי חוץ. אדם שלומד עכשיו גמרא הוא בשמחה גדולה מאוד, הוא בעננים, הוא בעולם הבא. אתה לא תראה אותו עכשיו צורח, משתולל, קופץ. לכאורה, אם תראה אוהד ביתר, קופץ, מישהו הכניס גול, איך הוא קופץ, בוכה מאושר, רץ, קופץ על הגדרות כמו בבון, אחה על הגדרות וזה, הוא נראה הרבה יותר שמח מאחד שעכשיו בגמרא ככה יושב מעורר. וזה, אבל מי באמת הנשמה שלו יותר שמחה? בשמחה של הנשמה, שמחה אמיתית, לא עוללות. גם בדיסקוטקים אנשים קופצים עד אור הבוקר 10 שעות, אז מה זה אומר שהם שמחים? שמחה זה דבר הרבה יותר עמוק ממה שחושבים. יש כל מיני מילים, גילה, רינה, דיצה, חדווה, צהולה, המון המון מילים, כל אחת מהם יש לה איזה ייחוד. יש לפעמים שמחה חיצונית, יש שמחה פנימית, יש שמחה שהיא שניהם, גם פנימית, גם חיצונית. אבל לפני שנתקרב לשמחה, קודם כל בוא נדבר על להסביר פנים אחד לשני. רבי נחמן מברסלב כותב ככה, דבר גדול מאוד לשמח לבב בני ישראל, כי רוב בני האדם מלאים ייסורים ודאגות וצרות משונות. זה נכתב לפני קרוב ל-200 שנה, כן? לא שהשתנה משהו היום, אולי היום זה אפילו יותר חמור, אבל זה רק שתדעו באיזה דור זה נכתב. רוב בני האדם מלאים ייסורים ודאגות וצרות משונות, ואי אפשר להם לספר מה שבליבם. מה זה אי אפשר להם לספר? או שמתביישים מה יגידו, או ש... פוחדים שנגיד יפטרו אותם, או שלא יקבלו אותם לשכונה, או שהרב לא יקבל אותו לבית הכנסת או בישיבה. אדם, יש אנשים מטבעם הם נפתחים מהר, זה גם כן מסוכן. אתה הולך פותח את הלב שלך בפני מישהו, גזרת על המשפחה שלך גזר דין מוות. סיפרת איזה משהו, הוא הלך סיפר לה, הוא הגיע אל הרב, הרב לא רוצה אותך בקהילה יותר, פוחד. אז גם לפעמים שאתה בא לפתוח את הלב בפני מישהו, אתה יכול לגרום לעצמך נזק הרבה יותר חמור, ולפעמים זה סתם. סתם, לפעמים זה סתם. למשל, סתם אני אתן לכם ציור קצת קיצוני. אחד שהשם שלו היה
שם אשכנזי. והוא סיפר לחבר שלו באיזה מקום בבני ברק, לא אומר את שם המקום, שבאמת השם שלו היה לפני זה לנקרי, לא השם הזה שעכשיו קוראים לו. וזה הגיע למישהו, ומאז התחילו לרדת לחייו, הוא נאלץ לעזוב, כי האנשים שם היו גזענים. אז עכשיו הילדים שלו הוציאו אותם מהבית ספר, רק זה דבר מוליך לדבר. הוא היה צריך לעבור למקום אחר, הוא הפסיד כסף. אז הנה לכם דוגמה לאנשים רשעים, שכל עוד הם לא ידעו משהו, הם התנהגו אליך יפה מאוד. ברגע שהם הבינו שאתה קצת שונה מהם, הם היו מוכנים להוציא אותך להורג בדם קר. אז לפעמים, כשאתה בא ונפתח בפני מישהו, אתה בטוח, מה כבר יש כאן? אתה צודק, אתה לא רע, השם. אבל זה העולם, אתה חי בעולם שהוא רחוק מלהיות מתוקן. הבנתם? בכל קהילה, בכל מקום יש אנשים טובים ויש אנשים לא טובים. ומספיק שאתה נופל על אחד, שניים לא טובים, יכולים להרוס לך את החיים. וזה מציאות, כל הזמן אני רואה את זה. כל הזמן. אם זה ביחוסים, אם זה בהתנהגות, אם זה בכסף, אם זה בעזרה לזולת, אם זה ברמות של דת. רמות של דת. יש מקומות שופטים אותך רק לפי המראה החיצוני. הם מעדיפים לקבל אותך עם בעיות פנימיות, ביודעין שאתה לא 100%, כל עוד אתה כלפי חוץ נראה בסדר. ויש מקומות הפוך, לא מעניין אותם כל כך המראה החיצוני, מעניין אותם אם אתה בן אדם מבפנים, תוכו כברו. זה תלוי, הכל תלוי גם במנהיג הקהילה, בסוג של האנשים שם וכו'. אני פעם הייתי באיזו קהילה, במקום מאוד מאוד ענק, דיברתי שם, על אחד שאמר לי, אבא שלי אדם צבוע. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אבא שלי הציע לי $500 בחודש להתלבש כמו חסיד. אז אמרתי, אבא שלי כולו בלוף, הוא לא באמת צדיק, למרות שהוא מתלבש ככה וזה. כי אם באמת הוא היה צדיק, הוא היה מציע לי $500 להפסיק לחלל שבת. מה מפריע לו שאני לובש חולצה קצת כחולה, אני יודע, קצת מודרנית. זה, על זה יקום, היהדות תקום על החולצה. למה הוא לא הציע לי $500 להפסיק חלל שבת? תלבש איך שאתה, עיקר אל תחלל שבת, זה הרבה יותר חשוב. אז אני אמרתי את זה. אז בסוף דבריי, קפת שם הרב, שאחראי, לקח את המיקרופון ואמר, יש לי רק איזה תיקון, אולי כבוד הרב לא שם לב, אצלנו הרבה יותר חשוב איך אתה נראה כלפי חוץ. עדיף שתהיה מחלל שבת ותתלבש כמו חסיד, מאשר תתלבש לא כמו חסיד ותהיה שומר שבת. ואז הוא התחיל בדרשה כזאת קצרה, בני ישראל נגאלו ממצרים בזכות שלא שינו את לשונם ואת בגדיהם. נתן דרשה, מאמר חזל מסוים שכתוב באיזשהו מקום, ו... ככה נגמר השיעור וזהו. אחר כך באו, רצו אליי התלמידים שלו, אמרו, רק שתדע שאנחנו בדעה שלך, לא בדעה שלו. אבל אף אחד אין לו אומץ לציית שם, יציית, יזרקו אותו משם. אז זה לכם דוגמה שמבחוץ לפעמים הדברים יותר חשובים מאשר בפנים. אבל זה לא דרך התורה. כמובן שגם המראה החיצוני הוא חשוב. המראה החיצוני הוא חשוב כי החיצוניות היא מביאה לפנימיות. זאת אומרת שאדם מתחיל לפרוק עול מבחוץ, ממילא זה גם משפיע עליו מבפנים, זה פשוט. אבל עדיין לא צריכים להיסחף ולבוא ולהגיד שאדם שעושה איסור שהוא קרת ועונש מוות הכי חמור שיש בתורה, להשוות אותו לאדם שלבש וזה חולצה קצת ברוח הגויים. צריכים קצת היגיון, אתה מבין, אי אפשר לעשות השוואה בין זה לזה. כמובן שיכול להיות שבעקבות החולצה הזאת בעוד שנה הוא כבר יגיע גם לידי חילול שבת. אז אם אפשר לעצור את זה לפני, אז ודאי. אבל עדיין צריכים לדעת שמשווים בין דבר לדבר, שיהיה בזה היגיון. כי אם אנשים רואים שאתה משווה בדברים ואין בהם שום היגיון, אז כבר התורה נהפכת לבדיחה. אף אחד לא ייקח אותך ברצינות. הבנתם? עכשיו אותם אלה שרצו אחריי ואמרו לי, מה פתאום? זה ככה בטח שזה יותר חשוב. איך הם יכולים לקבל מאותו אחד תורה? עכשיו הוא בא, נותן להם שיעור. הם כבר לא תופסים אותו ברצינות. ברגע שהוא אומר להם כזה דבר, כבר לא יכולים ללמוד ממנו תורה יותר, כי הם אומרים, תראה איזה השוואות הוא עושה. מדברים איתך על מצווה, על עבירה הכי חמורה בתורה, ועל עבירה קטנטונת, והוא מבחינתו הקטנטונת הזו יותר חמורה. נחזור לעניין.
רוב האנשים מלאים איסורים ודאגות וצרות משונות, ואי אפשר להם לספר מה שבליבם, מהסיבות שמנינו, כן? ועוד סיבות. וכשבא אדם עם פנים שוחקות, הכוונה צוהל, יכול להחיות אותם ממש. שאתה ורואה, עכשיו בא לך איזה אחד עם פנים חייכות, מלא באושר, אושר ושמחה זה דבר שהוא מדבק. זה דבר שמדבק. למשל, יש באמריקה סדנאות של צחוק. יש שם איזה פסיכופת אחד, שהוא המורה, ובאים כל מיני מיני פסיכופתים, והמורה מתחיל ככה לצחוק, והשני מתחיל לצחוק, והשלישי מתחיל לצחוק, ואז במשך שעה מתגלגלים לצחוק. כולם צוחקים, צוחקים, בלי הפסקה, מתגלגלים, מתעלפים מרוב צחוק. ועל מה הם צוחקים? על כלום. סתם. כן, שומעים? אם זה אומרים, כמו שאומרים שהצחוק משחרר כל מיני כימיקלים במוח שמרגיעים את האדם, אם ככה מה רע בזה? אז זה גורם לאנשים להירגע. נו, אז אם הם נרגעים במקום לקחת סמים, הם צוחקים, בסדר, דיינו. רק מה הבעיה? שבדרך כלל הצחוקים האלה מתפתחים למושב לצים. בדרך כלל. אני לא יודע איך זה בסדנאות האלה, אבל שיושבים כמה חבר'ה ותופסים בדיחה על איזה משהו, או על איזה מישהו. מכאן והלאה, מניה, רכילות, לשון הרע, חיקויים, צחוקים על אנשים, הלבנת פני אדם בחברו ברבים. הבנתם? דבר מוליך לדבר. והרי דוד המלך פתח את ספרו, תהילים, במשפט הראשון, כמה חשוב לו לשבת במושב לצים. כשאדם כותב ספר, הוא פותח אותו בסערה. הוא רוצה למסור מסר. אם הספר נפתח על אש קטנה, עד שהוא יעלה בסוף, יש הרבה אנשים כבר יחבו באמצע. הוא חייב להיפיום, למשל מצאו שיטה. אם רוצים להראות לך סרט, שהוא נבנה לאט לאט. רק בעשר רבע שעה האחרונות, כל האקשן מתחיל. אבל עד שמגיעים לזה, זה הולך בעצלתיים. אז הם כבר יודעים שכולם יחבו אחרי 20 דקות. אז מה הם עושים? טריילר. שמעתם על זה או לא? עושים איזה שתי דקות בהתחלה, מראים לך אגרופים, קצת יריות, הוא קופץ מהבניין. אז הוא אומר, יש למה לחכות. אז הוא לא מחבא אחרי 20 דקות. אבל אם לא יראו לו את זה, הוא יגיד, איזה סרט כבד הביאו זה. ישר סוגרים, אף אחד לא מגיע לפאנצ'ליין. אותו דבר פה, אם אתה פותח ספר, ואתה הוא כבד וכבד וכבד, אנשים מתייאשים, אם אתה פותח אותו במשפט חזק, ישר הבן אדם מתמקד, יש לו תשומת לב. איך דוד המלך פותח את תהילים? אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, כבר מראה לך על מה הספר הזה הולך לדבר, במשפט הפתיחה, ולא ישב במושב לצים, כי הדבר הכי חשוב בחיים אצל האדם, עם מי תגור. בחברת מי אתה חי? אתה חי בחברה של תלמידי חכמים, סופך להיות כמותם. אתה חי בחברה של כל מיני ליצנים, אנשים שלא מתלבשים, צועקים, מקללים, אוכלים ברחוב, התחינה נוזלת להם על הפנים, בבתים שלהם תוהו ובוהו, צעקות וקללות כל היום. אתה חי בחברתם, לא משנה איפה זה, בכל מקום בעולם, אתה נהפך לכמותם. אתה חי בחברת תלמידי חכמים רציניים, שמדברים לעניין, ואצלם אין את הדברים האלה, ואין אלימות, ואין כללות, ולא אוכלים ברחוב. יש להם דרך ארץ, ממילא אתה שואף להיות כמותם, זה משפיע עליך. סביבה משפיעה על האדם. זה דבר ידוע. אפילו החילונים, אם אני זוכר נכון, כשמלמדים בבית ספר, מה הם אומרים? האדם הוא תוצר של הסביבה. למדתם את זה בבית ספר גורדון או לא? אני למדתי את זה. אחד הנובלות, האדם הוא תוצר של הסביבה. ורואים את זה, תראה, רואים אנשים, רואים דפוסי התנהגות של אנשים. למשל, אתה בא לטורקיה, אתה נכנס למקום, אתה יודע אם ישראלים באים לשם או לא. לא, אפילו שכרגע אין. אתה בא למקומות מסוימים, אתה רואה ארגנטינאים היו פה. לכל עם יש את הדפוס שלו, שהוא משאיר שם איזה רושם. זה מאוד מעניין, איך כולם פחות או יותר הם כמעט אותו דבר. ממשיכים הלאה. כשאדם מחייך למישהו, אז זה כבר מדבק אותו, הוא מוציא אותו כבר מהעצבות שלו.
בספר חובת הלבבות, שער הפרישות פרק ד', כתוב ככה. הפרוש, צהלתו על פניו ודאגתו בליבו. אדם שהוא בר דרגה, את העצבות שלו הוא מחביא פנימה. הוא לא מראה לאנשים פרצוף חמוץ ועצוב, אלא כלפי חוץ הוא תמיד מחייך. גם אם החיוך הוא לא הכי אמיתי בעולם, אבל הוא לא מראה שהוא מודאג ושמוטרד ממשהו, אלא שומר את דאגתו בליבו. מישהו בעל אמונה גדולה, אין לו כזה דבר בכלל דאגה. הוא מבין שהכל לטובתו והכל הוא מקבל בשמחה, זהו זה. ככה שהם רוצה, הפסדת את המטוס, יש לך חתונה של איזה בן דוד, מחכים לך חודש, אתה צריך לדבר שם, לא יודע מה, וואו, איזה מכה עכשיו, מה אני אעשה, איזה בושות. זה אצל אדם רגיל. אדם שהוא בעל בדרגה גבוהה של אמונה, שום דבר לא מזיז לו. הכל לטובה, התבטל השידוך אחרי חודשים של עבודה, שתאמר שמך, תודה שהצלת אותי. תמיד הוא הופך את המצב לדבר חיובי, מה שלא יהיה. גירשו אותך, גם זה לטובה. קיבלו אותך, גם זה לטובה. השידוך עבד, יפה מאוד. לא עבד, גם יפה מאוד. הילד רוצה ללמוד, מצוין, יהיה לי ילד תלמיד חכם. הילד לא מעוניין ללמוד, גם מצוין. איך יכול להיות? איך יכול להיות? הוא לא ילמד, הוא יהיה פרחח, מה? הרי הרמב״ם אומר, לב שמלא בחוכמה, זה מציל את האדם מהריות, מעבירות, מבחורות, מרחילות, מלשון הרע, מכל מיני בעיות. אבל הראש הוא ריק מתוכן, הוא רק נמשך לדברים שליליים. אבל הראש הוא מלא בתוכן, בתורה, בדרך ארץ, ביראת שמיים, יש לו סיפוק בחיים, הוא עוד סוגיה ועוד סוגיה, הראש שלו שקוע, אין לו זמן ללכת לחפש ליצנות ועבירות וכל מיני שטויות. אז איך זה יכול להיות טוב? גם זה ניסיון שלך בחיים. גלגלו לך את הנשמה הזאת משמיים. אתה יכול לדעת את הניסיון שלך? אם היה לך ילד שהוא מטבעו לומד כל היום בגמרא והוא לא נמשך לשלילי, אז בטח שהחיים שלך היו הרבה יותר שמחים. הנה, תראה איזה ילד יצא לי, קיבלתי כזו מתנה משמיים. אין לי מה לדאוג, אני צריך לעקוב אחריו, לא צריך לבדוק לו בטלפון, אין שום בעיה, הוא לבד קם בבוקר, הוא כבר בבית הכנסת בזמן, אף פעם לא צריך לדאוג איפה הוא היה, איפה הוא היה, תמיד אתה יודע איפה הוא היה, למד עם מישהו. נפלא, לא, יש הורים כאלה, יש להם כאלה ילדים. אז נכון שכל אדם, אם ישאלו אותו מה אתה מעדיף, ילד כזה או ילד שהוא נמשך לשלילי רק, אוכל לך את הלב כל היום וכל הלילה, אז מי יגיד שהוא רוצה ילד פרחח? אפילו גוי לא יגיד כזה דבר. תשאל גוי, מה אתה מעדיף? ילד שאוהב ללמוד ומלומד וטוב, אפילו בשטויות שלהם, או ילד פרחח ברחובות, מה הוא יגיד? אז מה החידוש פה? אלא מה? אתה לא יודע מה התיקון שלך משמיים. אם יהיה לך את הילד הזה, לא תתוקן אתה. חלק מהתיקון שלך זה לאכול את הלב עם הילדים האלה. צער גידול בנים, להביא את הילד הזה למקום שהוא צריך להיות בו, לאכול את כל הלוקשים שלו, את כל הצער שהוא מביא לך בחיים. זה חלק מהתיקון שלך. בלי זה, זה לא היה התיקון שלך. בשביל זה השם גלגל אותך לעולם, אחד הסיבות של לעבור את השבעה מדורי גיהנום האלה איתו. וזהו זה. ואם אתה רוצה לברוח מזה, ויש דרכים לברוח, חסר דרכים לברוח? יש דרכים לברוח. היום מצאו שיטה, זורקים אותו. מה שיהיה, שיהיה זרוק. זורקים אותו באיזה פינה, אתה לא יכול לבוא לפה, אל תחזור, וזה, והוא מתחיל להתגלגל, עד שאתה שומע שהוא רצח את הנשיא. דבר מוליך לדבר, כן? אבל תכלס, אתה ברחת ממה? אתה ברחת מהתיקון שלך, אז בשביל מה אתה חי? בשביל לאכול דגים, להשאיר קצת בשבת ולשתות וויסקי, שזה אתה חי. אז זה הבעיה של האנשים, הם כל דבר מפרשים לפי מה אני רוצה, מה אני לא רוצה. אבל צריכים לפרש לפי מה טוב לי ומה לא. לא לפי מה אני רוצה, בטח כולם רוצים רק טוב, מה שמתפרש כטוב. אבל הרבה לא רוצים מה שמתפרש כרע, אבל הרע בשבילך הוא הטוב. הבנתם? אז יש בעולם, יש מציאות, למשל יש אנשים חולנים. כל החיים סובלים ממחלות, כל הזמן מחלות, מחלות, בעיות. מחלה מוליכה למחלה. אז אם שואלים אותה מה החלום שלך, מה אומר? להיות בריא. אז אם הוא יהיה בריא, זה טוב לו? זה לא מה שהשם רצה. אז הרב יכול לתת לו איזה גזרה, איזה ברכה טובה, ונו, הוא עברי. אבל אחרי שהוא עברי, הוא מת.
תאונה ומת, אז אף אחד לא מקשרר. עד שסוף סוף עברי הבן אדם, עכשיו הוא מת בתאונה. למה? כי כל התכלית שלו היה לבוא לעולם הזה ולהיות חולני 70 שנה. עכשיו שהרב נתן לו גזרה ואין ברירה, מקיימים את דברי הצדיק, אז עכשיו אין לו יותר מה לעשות בעולם, עוד 20 שנה. אז נגמר הכל. שומעים? אומר חובות הלבבות רבנו בחיי שער הפרישות פרק ד', הפרוש צהלתו על פניו. פרוש, הכוונה פרוש מהעולם הזה ומהשטויות ומהבלוף, ודאגתו בליבו. כלומר, כל מיני מחשבות נוגות על עצמו ועל מצבם של כלל ישראל, זה הכל נשאר פנימה, לא יוצא כלפי חוץ. אבל כלפי חוץ יש לו חדוות חיים, כי אין זו דרך ארץ להדאי גם לאנשים אחרים. אין לאנשים מושג כמה הם מדכאים את אלה שמסביבם בזה שהם מסתובבים עם פרצוף עצוב. אם זה בעבודה, אם זה בישיבה, אם זה בשכנו, בבניין, במשפחה. שאדם כזה כל הזמן שקוע בעצבות ומהורהר ודואג, הוא מדכא את כל מי שמסביבו. אלא אם כן היה להם ממש יום שמח, אז הם מצליחים. אם לא, כמו ששמחה מדבקת, עצבות מדבקת. אם אתה חי עם הורים דיכאוניים, הם משרים עליך את הדיכאון ואת העצבות. אם אתה חי עם הורים שמחים, צוחקים, מלאים בשמחת חיים, זה משרה עליך את השמחת חיים שלהם. אם אתה חי עם הורים נדיבים, כל הזמן אוכל בבית, אנשים, שכנים, נכנסים, אוכלים, תמיד יש מקום לישון, זרים, בטח, הנה, שיבואו בשמחה, זה משרה עליך, אתה גודל ככה, כמו לוט ואברהם אבינו. את זה אולי הרש מאברהם אבינו, את הכנסת אורחים. אם אתה חיים הורים קמצנים, כל היום נרגנים, כל היום עצבנים, כל דבר מפריע להם, יש להם מין כזה סוג של מחלת נפש, כל דבר חייב להיות במקום, ואם דבר לא שם הם משתגעים, וכל דבר מאירים, ככה אתה נהיה, משפיע עליך, אין מה לעשות. ככה אתה אדם, בצורה שגידלו אותו, ככה הוא נהיה. לכן אתה צריך לעבוד על עצמך חזק מאוד, גם אם ירשת את זה מאורך, אתה יכול לצאת מזה, אבל זה עבודה, אתה צריך לצאת מזה. ולא כמו שכאלה אומרים לי, ככה זה העדה שלנו. מה העדה שלנו? ממי העדה שלכם למדו את זה? מהערבים במדינה שהייתם שם, או מהגרמנים במדינה שהייתם שם. ממי למדתם להיות קרים? מהגרמנים, ממי למדתם? הם קרים, בקושי יש חיוך על הפנים שלהם. זה אומר שזה טוב, לפי התורה. ממי למדתם להיות עצבנים? מהערבים. ממי למדתם להיות אלימים? מהערבים. אז מה זה אומר שזה טוב? ממי למדתם לזלזל באישה? זה ביהדות יש יותר לזלזל באישה? למדתם את זה במדינה שחייתם שם, שנשים היו שם סתם משרתות. זה לא אומר שזה דרך התורה, אתה חייב להשתנות, מה? מה זה עכשיו? לעד, לעד נאכל חצץ, מה? מה זה, בגלל שבאנו ממורשת אבותינו, ממדינות שהושפענו שם לרעה, אז מה זה אומר שעכשיו אנחנו, זה קודם לתורה? כמו שזה אחד אמר לי, מה, היא לא תכין לי ארוחת ערב כשאני חוזר מעבודה חמה על השולחן? מה אני צריך כזו אישה? שזה באת לנישואים? שיהיה לך מטפלת, מה? זה ברור, כמובן שזה חלק מהנישואים, אבל על זה יקום דבר. לא תהיה לו ארוחה חמה פעם בכמה זמן, אז הוא מוכן להעיף אותה מהבית, תחזרי להורים שלך. למה? הביאה לו איזה משהו, אני יודע, במיקרו, חיממה לו, כן? אז זה רק אני מראה לכם על תרבות מסוימת של אנשים. ועוד מה, שמה יחשבו שיש לו קפדה עליהם. שאתה עכשיו נמצא בחברת בן אדם שהוא מחמיץ לך פנים. לא, אין לו שום דבר איתך, אוהב אותך. בכלל העצבות שלו היא לא שורה אליך בכלל, הוא יש לו את הבעיות שלו, אבל מחמיץ לך פנים, כי זה הפרצוף שלו כלפי חוץ. שומעים? מה יחשבו אנשים שמסביבו? שהוא מקפיד עליהם. והנה גם כן זה נוגע למידת הביטחון והשמחה בהשם. זה גם מראה כמה ביטחון יש לך בקדוש ברוך הוא.
כי האדם שיש לו ביטחון בהשם, אין לו דאגות, ומי שאין לו דאגות, אף פעם לא יהיה עצוב. זו תגובת שרשרת. מתי האדם יהיה עצוב? שהוא מוטרד מה יהיה? אולי לא יהיה לי כסף. אולי אני לא אשיג את הכסף בזמן, שלם את המשכנתה. יזרקו אותי מהבית. לאן אני אלך? לא מתאים לי עכשיו לחזור להורים, לדפוק להם בדלת עם ילדים. כבר 20 שלבים קדימה הלך. כבר רואה את עצמו יושן בפארק. סך הכל התעכב לו קצת עכשיו המשכנתה לכמה ימים, הוא כבר ראה סרט עכשיו, איך הוא יושן בפארק, ואנשים השכנים מורידים לו אוכל, ומכסה את הילד באיזה שמיכה. השוטרים מהירים אותו בבוקר, מה אתה עושה כאן אדוני, זה מקום ציבורי, איך הוא לא יהיה מעורר ועצוב. הוא כבר הגיע 20 שלבים קדימה. איפה האמונה? איפה הביטחון? איפה התפילה? איפה כל מה שהשם רוצה זה הכל לטובה? עקרונות חשובים ביהדות. מה עם כל זה? כן? מה היום מדכא את האנשים הכי הרבה? מי יודע? מה אתם אומרים? את הנשואים, כסף, כלכלה, הרווקים, למצוא שידוך. זה שני הדברים הקשים ביותר היום, שאני רואה ממה שאני רואה בשוק. מיליון אחוז. אצל הרווקים זה למצוא זיווג, ואצל הנשואים, כסף. רוצים כסף. אין להם מספיק, לאישה, לילדים, יש להם דרישות. ואם הם נשואים ויש להם הרבה כסף, אז מה דעת? גם כסף. גם כסף. גם לעשירים הכי גדולים יש דאגות של כסף. לכאורה את שואלת שאלה הגיונית. אבל המציאות מראה שאוהב כסף לא יסבע כסף. זה כתוב בחז"ל. יש לו מנה רוצה 200. גם אלה שמתעסקים במיליונים, יש להם דאגות. השנה לא היה כל כך טוב, הביזנס קצת ירד, כל מיני. טוב, נתקדם הלאה. כאשר בני ישראל נסעו לארץ ישראל ועברו דרך ארץ שעיר, הקדוש ברוך הוא ציווה אותם, אוכל תשברו מאיתם בכסף ואכלתם, כי השם אלוקיך ברכך בכל מעשה ידיך. אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא רוצה זה שיהודי ישלם, לא יחפש להיות שנורר כל הזמן, לחיות על חשבון אחרים. אם יכול להוציא מפה בחינם ומשם בחינם, שלם, אל תפחד. כשאני רואה שאתה משלם ואתה לא אוהב להיות עלוקה, לחיות על חשבון הציבור ואנשים, אני אשלח לך יותר כסף, אל תדאג. ברגע שאתה רוצה כל הזמן לנצל אחרים, זה יהיה בחינם. אם נלך לפה, שם יש לי חבר, הוא ייתן לנו בחינם, שם אני יכול להשיג בחצי מחיר, בוא נלך לשם. ברגע שאתה חי בכזה אורח חיים, אז הקדוש ברוך הוא, אוקיי, אז אתה לא צריך את כל מה שרציתי לתת לך. מוריד לך. הוא אומר, יש לך הרבה חברים, הם חוסכים לך, זה בחינם, זה אתה מקבל חצי מחיר. פה אתה גרת בחינם, פה שמה, פה. יש כאלה בחיים לא קונים קופסה סיגריות. תמיד מוצאים ממי להוציא את הסיגריה. אם זה באוטובוס, אם זה ברכבת. בארץ זה מאוד נפוץ. סלח לי, יש לך סיגריה? זה עוד ביד כולם. אז מה הוא יגיד? לא. אבל היום זה נהיה יקר. פעם סיגריות היה זול. היום אתה בשביל קופסת סיגריות צריך משכנתה. במחירים של היום. אז כבר אנשים אומרים לא. אין לי בשבילך. כבר חושבים פעמיים. אבל פעם, הצעירים של פעם, מאיפה היה להם כסף? היו רק כל הזמן מושכים ממישהו. ולפעמים גם אומר, תן לי לאחד לעוד שעה. אחד ספר, יעני. רוצה ספר. כן. טוב. בכל אופן, מה הקשר בין זה שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, שאתם עוברים בארץ שעיר, שזה הצאצאים של עשיו, תקנו מהם אוכל בכסף ותאכלו. תשלמו להם, אל תבקשו טובות. כי השם אלוקיך ברכך בכל מעשה ידיך. מה זה שייך עכשיו, כי השם אלוקיך ברכך? מה קשורים שני הפסוקים? הם שנויים, הם המשך אחד של השני.
מי מבין את הקשר ביניהם? השם אומר, כשאתם עוברים בארץ צעיר, תקנו מהם אוכל בכסף. כי ברכך השם אלוקיך, בכל מעשה ידיך. אם היה כתוב, כי יברכך השם בעתיד, זאת אומרת, אם אתם תקנו מהם בכסף, אל תדאגו, אני אחזיר לכם. אני אברך אתכם והכסף יחזור. אבל פה כתוב, כבר ברך אותך, קודם. כן. נתתי לך מספיק, למה אתה שנורר? למה אתה עושה את עצמך מסכן? משה, איך הביזנס? על הפנים, כבוד הרב. תעשה ברכה שיתחילו קצת לעלות המחירות. בינתיים הוא מוצף בכסף. יש לו פה חנות, פה בניין, פה דירה, פה משלמים לו רנט, פה הוא קיבל ירושה. אז הביזנס נגיד לא הכי טוב בעולם, בסדר. אבל כספים זורמים לו מכל הכיוונים. אז עושה את עצמו מסכן, הנה תראה, מ-2 עד 6 שתי לקוחות נכנסו. מה זה אומר? מה זה אומר? שנכנס לו מיליון דולר ממקומות אחרים. מה עכשיו, ייכנס 4 או 5 לקוחות, זה משנה משהו? את החלק העיקרי בתמונה הוא השאיר החוצה. כבוד הרב, אם תבוא לביזנס, זבובים אפילו לא באים לבקר. כאלה פוחדים מהעין הרע. מהרב הוא לא פוחד מהעין הרע, מהרב הוא פוחד שהוא יבקש כסף. איך שהוא כבר רואה את הרב, הוא כבר בא אליו, כבוד הרב, תעשה איזה תפילה. המצב על הפנים, הוא מקדים תרופה למכה. שעכשיו הרב שמע שאין לו מה לאכול מסכן, לא נעים לו עכשיו להגיד, באתי לאסוף כסף לישיבה. זה הרי אמר שהוא מסכן. בגמרא זה היה הפוך. בגמרא הגבאים היו באים. הגמרא אומרת שהם באו לאחד, שמעו אותו אומר לאשתו, שאתם הולכים לשוק, תקנו את הירקות סוג ג' מה שזורקים בסוף היום, אז זורקים לעניים באיזה קופסה, תקנו את הכי פשוט שיש. אז הגבאים לא דפקו לו בדלת. אחרי זה הוא הלך ברחוב, פתאום הוא רואה שהם בשכונה, והוא יודע, הם תמיד היו באים אליו. הוא רץ אחריהם, הם בורחים. תפס אותם בכוח, למה לא דפקתם אצלי בדלת היום? היינו אצלך, שמענו שאתה צועק לאשתך ולילדים ללכת לקנות ירקות סוג ג' אמרנו, כנראה שאתה לחוץ החודש. הוא אומר, לא, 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 אל תעשו לי את החשבונות עם הכיס שלי. לחיי היום יום מסתפקים במועט, אבל לצדקה אתם רוצים לגרוע מהעולם הבא שלי? כל מה שיש לי אני חוסך בשביל העולם הבא שלי. מה אני צריך את זה לעולם הזה? יעזור לי אם אני אוכל סטייק של 70 דולר או של 20, זה משנה משהו? שטויות זה. מה שמעניין אותי זה את כל הכספים שלי להשקיע כדי שאני אעזוב את העולם, יהיה לי השקעות שמניבות רווחים בעולם הבא. ואיזה רווחים? מה בעולם הבא? יש כסף מזומן? מה יש? נדלן, מה יש בעולם הבא? מכונית יפה. הנשמה תהנה מהתוצאות של התורה, של החזרה בתשובה, של בתי כנסיות, של דברים שעשית בעולם הזה. וזה הקמצנים לא מבינים. הם חושבים כמה שהם יותר לא ייתנו צדקה וישמרו לעצמם הכל, אז ממילא הם יתעשרו יותר. מציאות, הם מתעשרים פחות. הם היו מתעשרים יותר אם הם היו נותנים. ודבר שני, אין להם כלום בעולם הבא. שום דבר ריק. העולם הבא הם עניים לנצח, והחברים שלהם שהרוויחו אולי פחות מהם בעולם הזה, אבל נתנו הרבה, הם בעולם הבא עשירים לנצח. פה זה רק 70 שנה, בעולם הבא זה נצח נצחים. אדם פיקח משקיע בדברים שיניבו לו פירות בעולם הבא, לא בעולם הזה, כי העולם הזה הוא כערף עין, כמו שהגמרא אומרת. נתקדם הלאה. אז מה הקשר בין המשפטים? רש"י אומר, כי השם אלוקיך ברכך, לפיכך לא תכפרו את טובתו להראות לאחרים כאילו אתם עניים. יש איסור על יהודי לעשות את עצמו בפומבי כאילו שהוא עני. בזמן שיש לו, עושה את עצמו מסכן. וזה דבר מאוד נפוץ. יש הרבה, כמו שהוא אמר, מעין הרע, הם עושים את עצמם מסכנים. יש הרבה כי פוחדים שיבקשו מהם משהו. ויש הרבה שזה סתם הטבע שלהם להיות ככה. ככה הם גדלו. אז הם נשארו אנשים פשוטים. הנה, אני הייתי עכשיו, ראיתי איזה אדם אחד עשיר, מאוד עשיר, ומה זה איש פשוט? לא יאומן כי סופר, שווה הון. ומה זה בן אדם נחמד ופשוט? בחיים שלך לא היית מאמין שהבן אדם הזה טייקון. לבוש פשוט, מכונית פשוטה, הכל, אין עליו שום סממן של עושר. הבנתם?
עד שאתה מתחיל להבין באיזה קנה מידה הוא מגלגל מיליונים, ואז אתה אומר, מדהים, הכסף לא השפיע עליו כהוא זה. אבל האדם הזה לא עושה את עצמו אני. יש הבדל. אם היה בא עושה את עצמו מסכן, תעזרו לי, אני על הפנים. זה אסור. הוא חי טוב, אוכל טוב, הכל בסדר, לא חסר לו כלום. פשוט אין לו עיניים גדולות. לא מחפש את כל התאוות של העולם הזה. חי בסדר. רש"י אומר, ברגע שאתם מראים את עצמכם עניים, מה יגידו הגויים? הנה, השם כבר לא מטפל ביהודים כמו פעם. תראה, הם כולם על הפנים. אבל היום המציאות בעולם, היהודים הם האנשים הכי עשירים בעולם, מבחינת אחוזים, כן? תארו, אלא הראו עצמכם עשירים. זאת אומרת, מי שהולך בדקאות רוח, הכוונה מדוכה, יש בכך תלונה לקדוש ברוך הוא וגורם בכך חילול השם. מראה את עצמו כמסכן, הוא גורם חילול השם. הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא על הברכות שנתן, דורשת מהאדם שתמיד תהיה לו חדוות חיים. כל הזמן, מה נשמע? השתבח שמו, אין כמו השם. מצוין, ברוך השם. אתה יכול להגיד בלי עין הרע אם אתה פוחד. אבל אל תעשה את עצמך מסכן. וכולי, נתקדם הלאה. והווה מקבל כל אדם בספר פנים יפות. מה זה והווה מקבל כל אדם בספר פנים יפות? מה הפירוש המשפט הזה? מי מבין? מה זה נקרא סבר פנים יפות? לחייך. לעשות לו ככה עם הראש? לחייך לו חיוך מזויף? פה אפילו לא מדובר על כסף. סתם, נכנס מישהו למשרד. שלום, מה שלומך? מה נשמע? איך אתה מרגיש? How you doing? תשמעו טוב, על איזה אדם מדובר? ככה, תשמעו טוב. הגמרא מסכת אבות אומרת באבות דרבי נתן, פרק י"ג, מלמד שאם נתן אדם לחברו כל המתנות הטובות שבעולם ופניו כבושות בארץ, הכוונה פרצוף חמוץ, מעלה עליו הכתוב כאילו לא נתן לו כלום. נתת לו כספים, קידום בעבודה, עזרת לו לחלץ אותו מבעיות שלו, אבל אתה כל הזמן עושה לו פרצוף חמוץ ממורמר, ולעומת זאת, אח השני, שום דבר לא נתן לו. לא עזר לו, לא נתן לו כסף, לא חילץ אותו, אבל כל הזמן חייך אליו, אומר לו שלום, תופח לו ככה על השכם. מי נחשב שעזר לו יותר? זה שחייך. וכמה עולה החיוך? בחינם. והוא השקיע בו אלפים, ולא הועיל לו כלום. וזה שמחייך, החיוך שווה המון, תראו איזה יופי. אתה יכול להרוויח הון בחינם, בלי להשקיע כסף. זה פתרון טוב לקמצנים. כסף הם במילא לא נותנים, לפחות שיחייכו. לפחות ירוויחו משהו. רק מה הבעיה? שיש קמצנים גם לחייך לא מחייכים. כי עצם זה שראו אותך כבר הלך להם החיוך. כי יודעים שאתה רוצה מהם משהו. כן? אפילו לא נתן לו כלוב מעלה עליו וכתוב כאילו נתן לו כל מתנות טובות שבעולם. וכמו שאמרת, כאן מדובר אפילו על גוי. גם שגוי בא, צריך להסביר לו פנים יפות. לא לזלזל בו, לא לצחוק עליו, לא להיות קשוח אליו ולא לעשות לו פרצוף חמוץ. אז אני אשאל אתכם שאלה, בימינו שהערבים דוקרים אותנו כל יום בארץ, אתה לא יכול לדעת, כל ערבי שבא הוא פוטנציאל להיות רוצח, חבל. גם אם הוא לא הורג אותך כרגע, סביר מאוד להניח שעובר לו בראש המחשבה, הלוואי שהיה לי את האומץ להרוג את היהודי הזה. אז השאלה עכשיו היא, האם אני צריך להסביר לאחד שיש לפחות, נגיד, כך וכך אחוזים סיכוי שהוא בשאיפה לרצוח אותי עכשיו. אני צריך להסביר לו פנים יפות, או שאלה לא, על אלה לא מדובר. מדובר על גויים רגילים, אני יודע, אמריקאים, אני יודע, אחרים. שבאים, אומרים לך שלום, אתה מסביר להם פנים ונגמר. הוא לא בעל דעת לרצוח אותך. מה אתם אומרים? אני לא יכול לדעת. אני יכול להבין.
תגיד עוד פעם, כי גם אני לא הבנתי אותך. אם הוא לא הבין, אז גם אני לא הבנתי, הוא שואל אותי באנגלית. אז אני אחזור על השאלה. מה שאומרים שצריכים... מה שאומרים שצריך להסביר פנים לכל אדם, משמע אפילו לגויים. אז האם מדובר על גויים רגילים שאין להם שאיפה לרצוח אותנו, או מדברים גם על אויבינו שמצעירים בפנינו שעד שלא ישחטו את כולנו לא יירגעו? האם גם אליהם צריכים לחייך ולהסביר להם פנים יפות או לא? מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? גם יעקב הלך לעשיו שהוא ידע שהוא רוצה לרצוח. הנה, קיבלנו את התשובה. קיבלנו את התשובה. מצד אחד, קודם כל אמרה כאן מישהי שדווקא החיוך הזה ושאתה נחמד אליו יכול להציל את חייך, זה א'. להפסיד מזה אתה לא מפסיד, זה דבר אחד. דבר שני, קיבלנו כאן דוגמה יפה מיעקב אבינו שהוא הולך עכשיו לקראת מפגש עם עשיו שצועד לקראתו עם 400 חיילים, שכירי חרב. למה עשיו הביא 400 חיילים? בשביל לנשק את יעקב, לבקש ממנו ברכה? אלא ברור שהוא בא על מנת להרוג את יעקב. אז מה יעקב עשה? התכונן בכל מיני דרכים. קח קצת מתנות, אחי, אחי, מה אחי, השתחווה לו כדי להוריד לו את האגו. הנה מה, אני נכנע בפניך. אפשרות שנייה, הוא גם מתכונן למלחמה. וגם תפילה. מצד אחד הוא רועד, הוא מתפלל, בוכה להשם. מצד שני הוא בא כאילו בפרצוף קנוע. מצד שלישי, אתה לא מקבל את ההתנצלות. אני אראה אותך עד הראש בראש עד הסוף, אתה לא מפחיד אותי. צריך להתכונן בכל המישורים. מה הפתרון הכי טוב? לעשות שלום. תמיד בדרכי שלום עדיף לפתור בעיות, כי במלחמות כולם מפסידים. אם אין דרך בדרכי שלום, אז מה זה אומר? שאתה צריך להיכנע? מה פתאום? אז עכשיו, יש כאן נקודה קצת פרובלמטית. אני אסביר לכם למה אני מתכוון. להיות נחמד לאויבי הארץ, לא מפסידים מזה הרבה. מפסידים קצת, אבל לא הרבה. ייתכן שמרוויחים יותר ממה שמפסידים. זה דבר אחד. אבל עכשיו מה השאלה היא ללכת ולהיכנס לחנויות שלהם ולקנות מהם ולתת להם פרנסה בזמן שהם רוקדים שילדים יהודים נשחטים ומתראיינים בטלוויזיה ואומרים אנחנו בעד הטרור, לא מתביישים, אומרים לך את האמת בפנים. האם מותר להיכנס לחנויות שלהם ולתת להם פרנסה או שזה נקרא משתף פעולה עם אויבי ישראל? ואם הוא לא מצהיר, זה חשש, חשש. כל אחד מהם זה ספק, ספק בעד לרצוח יהודים, ספק לא בעד לרצוח יהודים. אבל המציאות מראה שגם אלה שלא בידיים הולכים לרצוח יהודים, לא ממש יושבים לפקוט בזמן שיהודים נרצחים. פרנסה תמיד ליהודים קודם. מה קורה אם היהודים מחייבים פי שתיים במחיר? עדיין. זה לא נכון. אם יש הבדל של 16% בין מחיר של יהודים לגויים, מותר לקנות אצל הגויים. עד שישית מערך הסכום. 16%. אבל מדובר בתנאי שהגויים הם לא אויבי ישראל. אם הגויים מצעירים שהם לא יעזבו אותך עד שלא ישחטו את כולנו, אסור לקנות מהם שום דבר, ואסור לרחם עליהם בשום דרך. ואסור לעזור להם בשום דרך שהיא, גם אם במצוקה קשה מאוד. כל מי שעוזר להם בוגד בעם ישראל ובקדוש ברוך הוא. אין מצווה להיות מטומטם. שמעתם? אין מצווה להיות מטומטם. ברגע שאנשים גרים אצלך במדינה, מקבלים ממך חשמל ומים וזכויות, ואתה מטפל בהם בבתי חולים שלך, והם חיים טוב, יש להם בתים טובים וכולי, והם מצהירים לך שבתמורה הם רוצים לשחוט אותך, מה עוד נשאר? דרך אגב, שמעתי עכשיו שלראשונה, מאז קום המדינה, הממשלה הזאת, צריכים גם לתת להם קרדיט שצריך. אנחנו לפעמים מבקרים אותם על שטויות שהם עושים, שהם כבר עושים משהו מועיל, צריך גם לתת להם לדרבן אותם. שמעתי שעכשיו... הורסים פי 9
יותר בתים של ערבים בארץ שבנו בלי רישיון. אתם יודעים, כל הבתים בגליל, כל הווילות שאתם רואים, אף אחד לא משלם מס, לא משלמים, לא ביקשו רשות, כל אחד פולש, חופשי. חיים בשוויץ, הם לא מקבלים כאלה וילות. ועד עכשיו פחדו, לא באו להרוס מבנים לא חוקיים. רק ליהודים היו עושים מבנה לא חוקי. חרקת בעשרה סנטימטר, מורידים לך את הבניין. אבל אצלם פחדו להתעסק איתם. עכשיו שמעתי, הולכים עם צבא, עם שוטרים, עם טרקטורים, ומורידים מבנים לא חוקיים. זה לא קרה מעולם, רעדו מהם עד היום. איך אומרים? אתם תעשו לנו אינתיפאדה, אתם תשלמו את המחיר. אז הממשלה, קצת שכל מתחילים לקבל, ברוך השם. אני אמרתי, אם אני הייתי שם, הייתי עושה שם כזו מהפכה, שלא היה משתלם להם להתעסק איתנו. אבל לפחות הם עושים צעד חיובי, צעד חיובי. דרך אגב, עכשיו שלח לי אחד מהארץ את פרסמו באיזה עיתון בארץ את ההרצאה האחרונה שלי, שהצעתי שיכניסו מחבלים בתוך אור של חזיר ויקברו אותם במקום אנונימי ויראו להם איך מכניסים את האח שלהם בתוך חזיר, שמים, סוגרים אותו בתוך, עוטפים אותו באור של חזיר עם הפרצוף של החזיר על הראש שלו ככה, שינשק אותו וקוברים אותו במקום שהם לעולם לא ידעו איפה. זהו, אין לנו רקורד. אנחנו מערבבים בין כל הגופות של המחבלים, כל אחד נזרק באיזשהו מקום במדבר, לעולם לא תמצאו אותו, והוא מחובק בחזיר לנצח. למה? כי הם מאמינים, הם שונאים מאוד חזיר, כי חזיר זה באמת מאה, שאם הם יקברו בתוך אור של חזיר, אין להם עולם הבא, יפסידו את ה-72 פטמות שמחכות להם. שומעים? אז פה זה, אתה הורג שתי ציפורים באבן אחת. מצד אחד אתה גורם להם לחשוב פעמיים, כי הם לא יקבלו את מה שמבטיחים להם בעולם הבא. מצד שני, הם יחשבו אלף פעמים, כי אין להם, לא יהיה להם בכלל עולם הבא. אתה יכול למנוע את הטרור בגדול. אז באמת, בואו נחכה לראות את התגובות בארץ. בדרך כלל יש את השמאלנים כמובן. אז יתחילו, גזען, אלה כואב להם הרי שהמחבלים, צר להם. אם המחבל אין לו תנאים טובים במאסר, השמאלנים מהמרץ, הוא לא ישן טוב בלילה. קשה לו להירדם. למה? אחמד שדקר אתמול שני ילדים יהודים, המסגן לא עובד לו בתא. לא, הוא הספיד אף פעד תואר ראשון או שני. בחינם. תואר שני. סטודנטים בארץ אין להם כסף לאוניברסיטה ואלה מוצאים תואר. סטודנטים בארץ הולכים שלוש שנים בצבא ואין להם כסף לאכול, והערבים מקבל את זה בחינם. אתם ראיתם את הגר הזה הערבי שירה תלוש משכורת שמקבל מחבל או לא? מה? לא ראיתם? הם מקבלים משכורת מהמדינה, מחבלים. במאסר. מקבלים מעל 2,000 שקלים מענק, כל מחבל, כל רוצח. כל רוצח מקבל מהממשלה, מקבל סכום חודשי, מענק, יותר מחייל גולני. חייל גולני מקבל פחות מחצי מאחמד רוצח היהודים במדינת ישראל. שמעתם? הוא מקבל את זה מהרשות הפלסטינית. לא, לא מהרשות הפלסטינית, ממדינת ישראל. ממדינת ישראל. תסתכלו בעצמכם, תעלו לפייסבוק ותראו את הסרטון עם התלוש שהוא מראה. הוא בעצמו היה מחבל לשעבר. הוא מדבר מניסיון שהוא קיבל כסף. טוב, נתקדם הלאה. רבי נתן צבי פינקל, הסבא מסלובודקה, ככה הוא כותב. אומר ככה, לפעמים הוא היה נוזף בתלמידים על הבעתם הנוקשה. היו לו תלמידים שלומדים כל היום תורה וגמרה, אבל היה להם פרצוף חמוץ, פרצוף קשוח. היה נוזף בהם. כל הזמן היה אומר, למה אתה פרצוף חמוץ? למה אתה לא מחייך? היה מקפיד על זה. פעם ביקר בביתו בחור, אחד מוותיקי הישיבות, משמע מישהו רציני. כן, רב נתן צבי פינקל העיר לו, כמה פעמים אמר לו, שישנה את הבעתו הרצינית, ויעלה חיוך על שפתיו. אלא מה? זה היה מין כזה אירופאי, שחינכו אותו בקרות, הוא מאוד מאוד קר, והוא לא היה יכול לחייך, לא מסוגל לחייך, ולא יכול היה לשנות מהרגלו ולא חייך. שומעים?
רב צבי, רב נתן צבי פינקל, ראה בזה ליקוי נפשי גדול. ליקוי נפשי גדול. זה היה אלוף, אלוף הפסיכולוגיה, הסבא מסלובודקה. והסיק מכאן מסקנות מרחיקות לכת. מה הפירוש? הבחור הזה היה צריך לנסוע עם הנכד שלו, ולעבור את הגבול בגניבה בין ליטא לפולניה. אתם יודעים, אז יהודים היו בורחים, עוברים בגבולות, ללא אשרת כניסה. בקיצור, צריכים להבריח אותם מתוך ליטא לפולין. בעקבות שהוא ראה שהבן אדם הזה הוא לא מסוגל לחייך, הוא אמר לנכד שלו, אל תתחבר איתו. אל תלך איתו למסע. למה? כי חייך היו בסכנה. מה שייך? בן אדם אדיש, מה? בן אדם פרצוף חמוץ. מה זה עכשיו שייך שהחיים של הנכד שלו הם בסכנה? תעצרו אותו. שמעתם? אדם כזה יש עליו דין מן השמיים. הקדוש ברוך הוא לא אוהב אנשים עם פרצוף חמוץ. הוא מביא עליהם דין מן השמיים. הוא אמר לו, אל תתחבר עם הבן אדם הזה. אל תלך איתו לעבור את הגבול. למה? אתם תתפסו בגללו. שומעים? ביטל את הנסיעה. נפקמין על ההלכה. יש לזה השלכות להלכה, זה לא צחוק. תראו עוד כמה דברים מעניינים. בגמרא במסכת אבות, ככה כתוב, תשמעו. מאמר חז"ל, זה מאמר מאוד מפורסם. איזו גיבור, איזו החכם, איזו המכובד. לכאורה, מה בכלל שואלים כאלה שאלות? מה זאת אומרת? לא מבין. איזו גיבור, אחד שיש לו כוח. איזו חכם, אחד שיודע הרבה תורה. או איזה מתמטיקאי, מה? אחד שיש לו שכל, מה? איזהו עשיר, יש לו הרבה נכסים. איזהו מכובד, כולם משתחווים לו ומנשקים לו את היד. מה, איזה מין שאלות אלה? אלא אם מביאים את זה בגמרא, לא באים ללמד אותך מה שכל פלגמט ברחוב יודע. זה גמרא. יש כאן איזה משהו מיוחד שצריכים ללמוד. לכאורה לא מובן מה השאלה. חכם, יודע הכל. גיבור, חזק מכולם, עשיר, יש לו הרבה כסף, הוא מכובד שכולם מכבדים אותו. אלא שהאמת, למה זה מובא בגמרא? לא רק שזה לא נכון, כל התשובות האלה, אלא ההפך הוא הנכון. יש הבדל בין זה לא נכון, התשובה היא אחרת, לבין לא רק שזה לא נכון, מה שאתה חושב, ההפוך זה הנכון. בגלל זה זה בגמרא. כי זה לא היית יודע. למשל, שאומרים לך חכם, מי הוא החכם? הרואה את הנולד זה במקום אחר. פה מה כתוב? למד מכל אדם. מי זה החכם? אחד שלומד מהתלמיד ילד, ילד בגיל 5-6, והרבי למד ממנו עכשיו משהו. הוא אומר, וואו, הילד אמר משהו, נתן לי עכשיו רעיון, למדתי ממנו משהו. מודה, לא מתבייש. לומד מכל אדם. גיבור כובש את יצרו. מה זה כובש את יצרו? הפוך, בעולם שלנו גיבור זה אחד שיודע להכניס אגרופים. מה, דיברת? אמרת משהו? שעובר לו שולחן על הראש. פה איתי לא מתעסקים, כן? מה אומרים לך? הפוך, אחד שיושב כמו נבח, מסכן. אני מה מפחד? מה? כובש את יצרו. הוא יכול לתת לו מכה להרוג אותו. אבל הוא שותק, עושה את עצמו ככה, מפוחד. כן, כן, בסדר, מכילה, לא רוצה להריב. מכילה, אל תיכעס. עד שיעצבן אותו, יקום, ייתן לו מכה אחת, הוא יתחרט על הרגע שנולד, כן? זה לא מדובר רק על זה, רק על אלימות. אז על מה? בדברים אחרים. מה הוא עוד גיבור? חוץ מאחד שיש לו כוח ולתת מכות וזה. מה עושה אותו גיבור? כובש את יצרו, זה לא רק מדובר על כוח. נכון. לא, אבל דבר... על אוכל, פתאום... נכון. כל היצר הרע. נכון, מתגבר על תאוותיו. זהו. נכון, צודק.
מה זה עשיר? מה הפירוש עשיר? הגמרא אומרת, אחד שהוא עני. אין בעיה. העיקר שהוא שמח בחלקו. מסכורת, חי ממסכורת. משלם את ההוצאות, בסוף השבוע לא נשאר לו כלום, אבל אכל טוב, יש לו אוכל לשבת, מתלבש, הילדים בבית הספר. שורד. מה נקרא? שורד הנצחי. אין חסכונות. חי, משלם את ההוצאות. אבל מבסוט, כל הזמן אומר איך השם מטיב איתי, תראה, תמיד לא חסר לנו כלום. אבל הוא לא יושב עורק את עצמו, למה לאחיו יש 20 מיליון, לאח השני 30, לשכן 50, זה לא מזיז לו. והם נוסעים וטיולים ובתי מלון, שום דבר. אני שמח במה שיש לי, איזה יופי. זה אולי אדם הקדמון, אולי זה מדובר עליו. שמח בחלקו. ומי זה מכובד? לא רק שלא אחד שמכבדים אותו כולם ומנשקים לו את היד, אחד שמכבד כל בן אדם. מכבד כל בן אדם, צעיר, מבוגר, יהודי, גוי, חכם, טיפש, עשיר, עני, מתייחס לכולם יפה. יש אנשים, הם בוחרים למי להתייחס יפה. סימן שהם יכולים. זה לא שהם, יש אנשים לא יכולים להתייחס יפה לאף אחד. זה בעיה. אבל יש אנשים, הם בוחרים למי להתייחס יפה בקפדה. זה עשיר, מתייחסים אליו יפה. זה סתם פועל, מתייחסים אליו כמו עבד. אתם יודעים, אני הייתי במקסיקו כמה פעמים שם. שם יש דבר מאוד מעניין. שם יש את הפועלים ויש את הגבירים. הפועלים לא מדברים עם הגבירים בצורה כמו שאצלנו בארץ מדברים. אצלנו בארץ הפועל מדבר לבוס שלו, איציק, איפה אתה רוצה את הבניין? פה. שם אין כזה דבר, שם זה חייב להיות סניור. שם אם הם רוצים לדבר, הוא שואל אותו רשות, אני יכול לדבר איתך ב... צורה ישירה, כי אם לא, סניור, איפה אדוני רוצה את המקרר? שם יש הבדלי מעמדות בין העשירים לעניים, זה מאוד מעניין. כמו בתקופת העבדות של פעם. ממילא, אין כזה דבר שהמנקה תדבר עם הסניור. רק עם הגבירה וגם בצורה שכאילו זה שפחה ומלכה. אין כזה דבר. לפעמים אתה רואה שבאות לאמריקה מנקות מכל מיני מדינות, גוואטמלה, סלוודור, מקסיקו, אתה רואה שחלק מהם אף פעם לא מסתכלות לכיוון הבעל הבית, לא אומרות שלום, לא שום דבר. כי אתה עובר שם, הם לא, הם ככה רועדות. אפילו שעובר להם בו גוד מורנינג, הם ככה עושות ככה, כמו עכברים בורחות. ככה זה המנטליות שלהם. זה לא כמו בארץ, המנקה באה, מה נשמע מרים, לעשות לך קפה, הנה אני מכינה לעצמי ארוחת בוקר, בואי שבי, תאכלי איתי. אין כזה דבר שם. שם, גמרנו, שברת את כל המוסכמות. איזו המכובד שמכבד כל אדם, תראו איזה יופי. הכל הפוך. ברגע שרואים שאתה מכבד כל אדם, כל העולם רוצה לכבד אותך. ברגע שאתה רואים שאתה מזלזל בחלק מהאנשים, נהיה לך הרבה אויבים. ככה זה העולם. אנשים לא מבינים את זה. אתן לכם דוגמה מטראמפ. טראמפ, אם הוא לא יהיה נשיא, מה יגרום שהוא לא יהיה נשיא? בדעות שלו, הכל מה שהשם רוצה. דעת תורה, כל מה שהוא אמר, אם זה עם המאגרים ועם הערבים ועם הטרור ועם היחס לישראל וכל מיני דברים אחרים שהוא דיבר בהם, הכל הוא צדק על, איך אומרים, על חוט השערה. אבל הפה שלו וההתנהגות עם היוהרה והגאווה והבוז וכל המשחק המזויף הזה שהוא משחק, תגרום בסוף, א', או שהבוחרים שלו ימאס להם ממנו, אם לא כבר נמאס להם, זה אחד. כבר הפסיד הלילה. ואם לא, הפסיד. ואור, זה עוד לא ידעתי אפילו, אתה רואה? או שהבוחרים ימאס להם ממנו, כי יגידו, זה יותר מדי תיאטרלי, זה השחקן הזה. למרות שבדעות שלו הוא צודק, אנחנו צריכים מחלים כאלה דעות. אבל מה נעשה שהוא מלא בגאווה ובוז? והאפשרות השנייה, שאם הבוחרים לא התייאשו ממנו, הקדוש ברוך הוא יעיף אותו. למה יעיף אותו? כי הקדוש ברוך הוא לא סובל גפתנים. לא יעזור לך שום דבר.
אתה גאוותן, ורואים שאתה מתייחס בגאווה ובבוז לכולם, לא יעזור לך שום דבר. אתה מפסיד את התפקיד שלך בגלל שהקדוש ברוך הוא לא סובל גאוותנים, לא יעזור. לכן, מה רואים מכאן? שאדם יכול להיות צודק ולא מקבלים ממנו. למה לא מקבלים ממנו? בגלל שהוא מדבר בגאווה ובוז. ברגע שהוא, אפילו שהוא אומר דברים נכונים, כבר לא, כבר מכחישים אותו. אין להם איך להכחיש. מוצאים עליו מה להגיד כבר. למה? זה לא מה שמפריע להם מה שהוא אמר. זה מפריע להם שזה הוא אמר. זה כל הנקודה. ברגע שאתה בא בענווה, וזה דברים היוצאים מן הלב, אם באמת הם לא מקבלים את דבריך, אז יגידו את הקושיות שלהם. אבל אם אתה בא ביוהרה, זה כבר לא משנה מה אתה אומר. מה שלא תגיד, נגדו אליך. זה מציאות של העולם. לכן פה מה אומרים? מכבד כל אדם. לא אמרתי להיות מטומטם, שאדם בא יורק לך בפנים, כמו שהנוצרים אומרים, תן לו גם את הלחי השנייה. זה שוטים, זה לא, אדם נורמלי, הוא לא מתנהג ככה. אבל רק מה אמרתי? אמרתי שהגמרא אומרת, שהדעת צריך לבוא ולכבד כל אדם, עשיר, עני, חכם, טיפש. מה הוא השם שהוא טיפש? הוא נולד ככה, מה הוא יעשה? המוח שלו לא חריף. 10 פעמים לוקח לו להבין דבר פשוט. גם ככה הוא כבר מסכן. עוד עכשיו מוסיפים חטא על פשע. הוא גם ככה יש לו ניסיון לא קל בחיים. כל דבר הוא צריך 4, 5 זמן להבין. כל החיים שלו הם הרבה יותר קשים מכל החברה. ועוד לרדת לחייו, הבנתם? זה דרך אגב, זה מצוי בין אבא שיש לו כמה בנים, אז פתאום אחד מוציא אותו מדעתו, הוא לא מבין כלום, אז הוא מתנכל אליו, וקשוח איתו, וכל מיני דברים, שומעים? במשנה כתוב, הווה מקבל כל אדם בסבר פנים יפות, ולא כמו יש כאלה שאומרים, אני אדם ישר, אני לא מעמיד פנים, אני לא צבוע. אני רואה בן אדם שאני לא סובל, אני לא יחייך לו חיוך מזויף, ואני לא אעשה את עצמי כאילו אני סובל אותו. אני בפנים אומר לו מה אני חושב עליו. מה אתם אומרים, טוב או רע? יש לנו כלל, להיות צבוע מותר? אסור. להיות חנפן מותר? כת חנפנים אינה מקבלת פני שכינה. חנפנים שמתחנפים לאנשים רשעים לא מקבלים פני שכינה. מצד שני, מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. חייב אדם לכבד כל אדם כרבן גמליאל. מצד שני, אתה חושד בו כליסטין, אבל לכבד אותו, אתה צריך לכבד אותו כמו רבן גמליאל, שהוא היה נשיא ישראל. לכאורה יש פה סתירה עמוקה. מצד אחד, אני צריך לכבד אותו ולחייך לו ולקבל אותו בסבר פנים יפות, כאילו שהוא נשיא ישראל. מצד שני, אסור לי להיות צבוע וחנפן. איך זה מסתדר? אפשר לראות מהשבטים, יוסף. נו. שהתורה שיבחה אותם, שהם לא היו מגופנים, שהם... שיראו לו, זה בדיוק מה שהם חושבים עליו. אז התשובה היא ככה, תשמעו טוב. יש כאלה מתגאים בזה. אני לא אחד בפה, אחד בלב. התשובה היא לא... יש את דרך האמצע. מה פירוש דרך האמצע? לא אומרים לך ללכת להתחיל לתת לו מחמאות. איזה גדול אתה, איזה צדיק אתה, איזה נדיב אתה, איזה צדיק, איזה חסיד, וואו, טוב שבאת, אני שמח שבאת, לא. להעמיד פנים ולשקר שקרים וכל מיני סיפורי סבתא. אסור, זה עבירות מהתורה. אבל להחמיץ לו פנים ולהגיד לו בפנים מה אתה חושב עליו, גם אסור. מוצחים מדרך האמצע, מה פירוש? לא אמרו לך עכשיו לרוץ לחבק ולנשק אותו ולהגיד לו איזה צדיק אתה, וואה, מה היינו עושים בלעדיך? מצד שני, גם לא אומרים לך לבזות אותו. לעבור, מה באת? עוד פעם אתה, גם זה לא הדרך. אלא, נימוסי, שלום, הוא אומר לך שלום, שלום, בוקר טוב, מה שלומך? בסדר, ברוך השם. זהו, ניגשים לעבודה. כן. מה עם העניין שאתה צריך להוכיח את החבר שלך? אז קודם כל, בעניין הוכחה, אני עשיתי הרצאה שלמה על זה, אמנם זה באנגלית,
אולי אני אעשה את זה גם בעברית, את כל ההלכות שבתוכך. לשתוק זה לא עוזר. צריך לתקן אותו, לעזור. אז יש דרכים איך להוכיח אדם. קודם כל אסור להוכיח אדם ברבים. כמובן. זהו. עכשיו, אם למשל, גם לא כל אדם אפשר להוכיח. למשל, אם האדם הזה, הרי כתוב, הוכיח, תוכיח את עמיתך. מישהו שהוא כמוך. מה הפירוש? שהוא לא אפיקורס, שהוא לא יצא מכלל ישראל. אבל אנחנו בעצם לא מכירים את האינסייד של הבן. רגע, לאט לאט, סבלנות. אז קודם כל, שאחד שהוא כמוך, מה הפירוש? אתה שומר מצוות, הוא גם צריך להיות שומר מצוות. אתה מאמין בהשם, הוא גם צריך להיות מאמין בהשם. אם זה סתם חילוני שגדל בקיבוץ, הוא אפילו לא יודע מי זה אברהם אבינו, והוא חי כמו גוי גמור, כי ככה ההורים שלו והסבות שלו הם בעצמם היו ככה, או שגדל בסיביר, אין לנו חיוב לרוץ להוכיח אותו. מי כן יש לנו חיוב להוכיח? אחד בקהילה שלנו, בבית הכנסת, הוא בא להתפלל, הוא כבר שומר שבת, הוא בתהליכים של חזרה בתשובה, שרואים שהוא עושה משהו לא בסדר, יש חיוב להוכיח אותו. אבל איך מוכיחים אותו? יש כמה דרכים. א', לעולם לא ליד אנשים. ב', צריך לבקש ממנו קודם כל רשות. לקחת אותו בצד, להגיד לו, יש לי איזה משהו להגיד לך, אבל זה רק בתנאי שאתה נותן לי רשות. כי אם אתה תכעס עליי וזה יגרום בינינו לאיבה, אז אני מעדיף לא להגיד כלום. אז ממילא תמיד התשובה תהיה כן. כן, בטח, בטח, תגיד, מה, אל תדאג, בסדר, תגיד, תודה. ואז זה התנאי השני. והתנאי השלישי צריך לפתוח בשבחים. לא ישר ניגשים לעניין. להתחיל לשבח אותו על מה שיש בו. שמתי לב שאתה בא כל יום לבית כנסת, ואתה הראשון פה, ואתה מתפלל, ואתה כבר ברוך השם כיפה, איזה יופי, איך התקדמת. שמעתי שעזרת להוא, ושמעתי שאתה עוזר לרב, ושמעתי שאתה, הפועל שלך אמר לי שאתה בעל הבית על הכיפק, ואתה דואג להם. אתה נותן לו הרבה מחמאות, ואז הוא מתאהב בך, כי אנשים אוהבים מחמאות. ואז הוא כבר מתרקח איתך, אתה מרקח אותו, ואז אתה נותן את הזריקה. ואז אתה אומר לו, אבל רק יש דבר אחד, גם אתה לא עושה מזה בגדיל, יש דבר אחד ששמתי לב, אתה תמיד כשאתה בא לשיעורי תורה, הטלפון שלך מצלצל. תנסה אולי, או לשים אותו תמיד על אוף, או לשים לך איזה מין תזכורת, שלפני שאתה נכנס לשיעור, תמיד תכבה את הטלפון, שלא יפריע, או בתפילה. זה דוגמה למשל, להוכיח בן אדם. או שמתי לב שאתה לפעמים לא שם לב, ואומר לשון הרע על אנשים ליד כולם. זהר, זה מסוכן. אתה יכול להפסיד את העולם הבא, חבל עליך, בן אדם כמוך. זאת אומרת, ברגע שאתה מוכיח אותו בצורה כזאת, רוב הסיכויים שהוא יקבל ממך. ואם רואים שזה אדם שלא מקבל תוכיחה, מרגע זה והלאה, אין חיוב להוכיח אותו. יש כלל, מצווה לומר דבר הנשמע, ומצווה שלא לומר דבר שאינו נשמע. אם יודעים שהאדם לא רק שלא יקבל, אלא יתעצבן ויעשה צחוק, הוא הביא את זה על עצמו, אני לא מחויב לתקן אותו. הוא עושה צחוק, מתעצבן, מתמרמר, לא חייבים להוכיח אותו. ואם זה אדם שהוא ידוע כליצן, לץ, ישר יתחיל לעשות בדיחות, מה נהיית לנו, חכם חנוכה? נותן לנו דרשות וזה, הוא ליצן, אז אחד כזה, בכלל אין חיוב להוכיח אותו. זה בענייני תוכחה, כמובן יש בזה עוד הרבה סעיפים, אבל זה לא הזמן כרגע. לפני שנסיים, אין בזה צביעות לחייך לאדם. למה? אף על פי שהחיוך הוא מזויף, אף על פי שהחיוך מזויף, אף על פי שאתה לא מת עליו, מכל מקום, כדי להרבות שלום, מותר אפילו לשקר. כדי לעשות שלום בין אדם לחברו, מותר לשקר שקר גמור. שומעים? שקר גמור. למשל, מישהו שאל אותך, מה אמר עליי ראובן? לא תגיד לו את האמת. מה תגיד? תגיד, ראובן אמר שאתה אחלה בן אדם. בחור טוב, בחור זהב וכו'. בחור זהב. ראובן אמר שאתה בחור זהב. שומעים? אבל הוא לא אמר את זה. אז מה תגיד? שהוא אמר שאתה בחור על הפנים? מה תגיד? תעשה ביניהם איבה? אלא מותר לך לשנות. אהרון הכהן היה עושה שלום בין אנשים על ידי שהיה מסבר להם צ'יזבטים. הוא אמר לך שאתה צדיק, הוא אמר שאתה בן אדם טוב,
מביא אותם ועושה ביניהם שלום. זאת אומרת, אם לשקר לכתחילה שכתוב בתורה מדבר שקר תרחק, שאסור לשקר ואסור להתקרב לשקר, לשקר, אם אומרים לך שלהרבות שלום ולעשות שלום מותר לשקר, קל וחומר מותר לחייך חיוך מזויף, שפה לא אומרים שקר, מחייכים לבן אדם, מסבירים לו פנים, ממילא זה מותר, כי אם אתה עושה פרצוף חמוץ זה מרבה איבה ופירוד בעם ישראל. אז זה דרך אגב, גם הבן אדם מתחיל לחשוב, הוא שונא אותי, ואז הוא גם כן שונא אותך, והוא מתחיל להתייחס אליך בחשדנות, ואתה לא יודע לאן הדברים האלה יוליכו, עד איפה זה ייגמר. תדעו לכם דבר אחד, יש אנשים אומרים, אני מקפיד לא לעשות רע לאף אדם. אני לא מפריע לאף אחד, עזוב אותי כבוד הרב. מה, ראית אותי עושה משהו רע למישהו? אני לא פוגע באנשים, לא מדבר עליהם לשון הרע, לא גונב מאף אחד, חי בפינה שלי, עזוב אותי, אני לא עושה רע לאף אחד. אדם כזה הוא צדיק או לא? מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? הוא בטח לא רשע. יש מקום בזה, במשפט הוא, אנחנו לא עושים ביום כיפור, כי אנחנו לא עושים נורא לאף אחד ביום עולם, זה ההקשר. כן. אם הוא צדיק לו, אנחנו לא עושים ביום כיפור. לא, אבל אני אגיד לכם מה הבעיה פה. כשאדם עושה רק חצי מהתפקיד שלו בעבודה, הוא פועל טוב או לא? לא. החצי הראשון בחיים שלנו זה לא לעשות רע לאף אחד. בן אדם לחברו, אבל מה... אבל אחר כך יש חיוב אחר, שחייבים לעשות הרבה טוב לאחרים. חסד, עזרה לזולת, להסביר להם פנים, להארח אורחים, לתת צדקה. אז בוא נמחק את כל הטוב, רק לא נעשה רע. אני מספיק לא אגנוב מאף אחד, לא ידבר לשון, יראה אותו מת ברחוב, לא עוצר לו. לא עשיתי לו שום רע. מה עשיתי לו רע? מה, אני עכשיו צריך לקפוא בגללו, בגלל שיש לו פנצ'ר? תלה ממנו, זה רשע גמור, מה זה? רשע גמור. מי שלא עושה טוב לזולת הוא רשע גמור, זה שהוא עושה רע אז הוא קל וחומר רשע, זה ודאי. ומה אם כן הם עושים את זה פשוט, הם לא מקבלים מצוות? מה אם כן הם? כמו רוב הישראלים שהם אומרים לא עושה רע לאף אחד, הם עוזרים, הם מערכים, הם טובים אחד לשני, אבל הם לא מוכנים לקיים מצוות. אני אשאל אותך שאלה, היא העלית נקודה מעניינת, האם אפשר להגיד על אדם חילוני שהוא בן אדם טוב? מה את אומרת? ובאמת, במונחים של חילונים, הוא אדם נפלא. אדם נחמד, ישר, חברמן, בדרן, פופולרי, קריזמטי, אין לו עבר פלילי, נחמד לשכנים, איך אומרים? סחבק, חברמן. אדם משכמו ומעלה. האם מותר ליהודי שומר מצוות להגיד על החילוני הזה שהוא בן אדם טוב? לא. כן. לא. בוודאי, בוודאי שכן. לא, לא, בפירוש לא. למה לא הוציא שם רע? למה יש בכלל כזו שאלה? הרי אני הרי הרגע תיארתי אותו כבן אדם טוב. אז מה השאלה אם מותר להגיד עליו שהוא בן אדם טוב או לא? התשובה היא רבותיי, בן אדם שהוא טוב לכל העולם, הכי טוב בעולם, הכי טוב, אבל יורק על הקדוש ברוך הוא בכפיות טובה כל יום, לעולם הוא לא יכול להיות בן אדם טוב. לעולם. זה תכניסו לכם בראש. גם אם זה אבא שלך, גם אם זה הבן שלך, גם אם זה האישה שלך או הבעל שלך. אין מציאות... לא, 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 לא אמרתי אפשר לסמוך עליו. אדרבה, הרגע אמרתי, בן אדם ישר, אפשר לעשות אותו ביזנס. לא, תקשיבו לי טוב. אדם, אני אספר לכם סיפור, בזה תבינו. אדם יש לו בן. הבן הזה עוזר לכל השכונה. עוזר לסכנים, להרים סלים, עוזר לשכנה, עוזר לזה, עוזר לבעל המקולת, מנקה בבניין, את הפחים, הוציא, הכל. ויורק על אבא שלו ברחוב כל יום, בועט בו, מקלל אותו, אבא שלו בא, לוחף אותו על הקיר, לך מפה, יא מנובל, יא זקן, מה עשית בשבילי, מי אתה בכלל? ככה הוא מדבר איתו. האם אפשר להגיד על הילד הזה שהוא נחמד לכל השכונה בצורה מדהימה? אפשר להגיד עליו הוא ילד טוב, הוא בן אדם טוב? לא. או מי שיגיד את זה הוא שוטה? שוטה. בן אדם שמחלל שבת, שהתורה אומרת, אותי בני וביניכם, שזה האות בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא, שבלעדיה הבן אדם קורט את עצמו מעם ישראל,
בן אדם שהקדוש ברוך הוא אומר שאתה חייב להתפלל, בן אדם שהשם קורא לו פושע בגלל שהוא לא מניח תפילין כל יום, קרקפת דלא מניחה תפילין נקרא פושע ישראל בגופו, בחורה שמסתובבת עירומה ברחוב ומחתיה את כל הגברים והורסת בתים וגורמת למריבות בין בעל ואישה בהתנהגות הפרובוקטיבית שלה וכל מיני דברים אחרים שהיא עושה בחוסר צניעות, אבל היא מאוד אישה טובה, היא מבשלת לעניים, לבית תמחוי, היא נחמדה לשכנים, היא חברמנית, חייכת לכולם, אבל מה? היא גורמת לחורבן בעם ישראל, ומכעיסה ומכאיבה לקדוש ברוך הוא מאוד. אני אבוא ויגיד שהיא בחורה זהב על הכיפק, אני מתחייב בנפשי. הקדוש ברוך הוא אומר, אותי היא שורפת להתעלב יום יום בהתנהגות שלה, ואתה בא לשבח אותה? עדיף לשתוק. לא אמרתי להגיד זה בן אדם רע, אל תגיד רע, אל תכנס איתו למריבות, להגיד שהוא בן אדם טוב אתה מוסיף אבון על פשע, עדיף לשתוק. אתה יכול להגיד הוא בן אדם ישר, להיות ספציפי, איך הוא גנב או לא, לא הוא לא גנב, אני מכיר אותו, הוא בן אדם ישר, זה אין בעיה, זה לא שקר, כי לא, טוב זה דבר שכולל הכל בתוכו. אתה יכול להגיד החילוני הזה אלים או שבן אדם רגוע, לא לא רגוע, הוא לא ירביץ אל תדאג. החילוני הזה הוא בא בזמן או שהוא בן אדם עצלן וחסר אחריות? אם עצלן תגיד עצלן, אם הוא לא תגיד לא לא הוא בן אדם אחראי, אפשר לסמוך עליו. כל זה אין בעיה, להגיד עליו שהוא בן אדם טוב בזמן שהוא מורד בקדוש ברוך הוא ובחוקי התורה, אי אפשר להגיד כזה דבר. מי שאומר עליו דברים ושבחים יישא בתוצאות. ויש אחד שהוא בעצמו צדיק אבל הוא נכשל בדבר הזה, עשה כנס לכמה כאלה שהם אף אחד מהם לא שומר מצוות, כולם שם היום חללי שבת, והתחיל לשבח אותם על זה שהם נותנים כסף למוסדות דתיים, שיבח אותם, וביום שאני שמעתי את הדיסק הזה אמרתי פה זה הסוף של הבן אדם הזה, ולא עברו כמה ימים והתחילו לו הצרות עד שהוא גמר רב אמר, רב אמר. ואני באותו יום ברגע ששמעתי את הדיסק הזה אמרתי פה הבן אדם הזה גמר, ולא עברו כמה ימים והתחילו לו כל הצרות. למה? יש הבדל לבוא ולחילוני שנתן לך צ'ק לישיבה או לבית כנסת, לבוא ולהגיד לו אני מאוד מאוד מעריך את זה שנתת, תודה רבה, זה מצוות צדקה, אשריך, אני מברך אותך שתזכה לחזור בתשובה ושיהיה לך כל טוב. אין בעיה, מכיר לו טובה. רק בגלל שהוא חילוני, מה אני לא אכיר לו טובה? גם לגוי אני מכיר טובה, קל וחומר לחילוני. אבל לבוא ולהעמיד את החילוני על במה לעיני כל העולם ולהגיד איזה צדיק, בזכותו אנחנו חיים, מה היינו עושים בלעדיו, תמיד הוא רץ לעזור לנו, זה חילול השם שאין דוגמתו, זה חילול השם. מה עומדים כולם אומרים? תראה איזה צבוע, נתן לו קצת כסף, העביר את עיניו, אז זה מסוכן, צריך לדעת. היה מעשה במונסי, ישיבת בית דוד, ישיבה חשובה מאוד, לומדים שם המון ילדים, שמה הם רצו לעבור מבניין קטן לבניין ענק, היו צריכים הרבה כסף, מעל 20 ומשהו שנה הסיפור הזה. באו לרב יעקב קמינצקי זכר צדיק וקדוש לברכה, אמרו לו יש יהודי שנשוי לגויה נותן במכה את כל הכסף, לא צריכים לאסוף, לא צריכים כלום, רוצה רק שהשם שלו יהיה על הבניין. אמר להם איך אפשר כזה חילול השם, בן אדם נשוי לגויה, כל אחד שיעבור מהישיבה יראה את השם שלו על הבניין, לא היינו יכולים להסתדר בלעדיו. חזרו לאותו אחד, אמרו לו תודה רבה, מודים לך מאוד, אבל לא יכולים לקבל את זה, כל עוד אתה נשוי לנוכרית, זה עבירה חמורה מאוד מחוקי התורה, זה חילול השם, אין לנו ברירה, מודים לך, לא נוכל לקבל את כספך. כעבור יום יומיים, העשיר הזה עשה חשבון נפש, חזר אליהם, אמר אתם צודקים, אין בעיה, תשים, אני אתן לכם את הכסף בלי לשים את השם שלי על הבניין. חזרו לרב יעקב קמינצקי, אמרו לו מה עכשיו נעשה? אמר עכשיו מבחינת ההלכה מותר לקבל ממנו. אבל תחשבו מה יהיה, הרי הדבר הזה ידלוף, מישהו כבר יספר שקיבלו ממנו את הכסף, ויתחילו לדבר על זה ויחילו להשם וזה. אני במקומכם, אני לא אומר לכם מה לעשות. אני, אם זה היה תפקידי לקבל את ההחלטה, הייתי מעדיף לאסוף מאנשים כשרים, בשומרי שבת, מאנשים שהכסף שלהם נקי ומעשרים ולא גונבים ולא נשואים לגויה. זה מה שאני הייתי עושה. מה שתעשו, תעשו.
הם החליטו לשמוע בעצת הרב, ואמרו לו תודה רבה, מודים לך מאוד, באמת יצאת, איך אומרים, יצאת גבר, הסכמת לתת את כל הכסף, אף על פי כן החלטנו לאסוף את זה מציבור שומרי המצוות. ואספו את הכסף, אספו ובנו את הישיבה, ועכשיו בונים עוד סניף. בסופו של דבר מה שמגיע לך, יגיע לך במילא. רק השאלה איך אתה רוצה לקבל את זה, בדרך המותר או בדרך האסור? דרך האסור לפעמים נראה שזה קיצור דרך. יש את המעשה המפורסם שהרב חיים קניאבסקי בעצמו סיפר, גדול הדור. אבא שלו היה סטייפלר הקדוש. אבא שלו הוציא ספר בכתב יד, ועכשיו היו צריכים 7,000 לירות להדפיס אותו. המון המון שנים, דובר אולי אפילו לפני קום המדינה היה המעשה הזה. הרב חיים קניאבסקי, אני מעריך אותו בסביבות ה-90, הוא היה ילד אז, מדובר כאן על בערך 80 שנה. בא השיר, נכנס לסטייפלר, זה אז היו ימים של צנע, לפני 80 שנה. הבריטים היו בארץ, אנשים היו מקבלים תלושי מזון. כמה השירים היו בארץ. נכנס איזה אחד, שמעתי שכבוד הרב מחפש כסף להדפיס את ספרו. שם לו את הכסף על השולחן, הנה המחיר של הכסף. אמר לו הסטייפלר, תודה רבה, כבר הסתדרנו. תודה רבה, תבוא עליך הברכה. תודה רבה, כבוד הרב, לקח את הכסף והלך. שואל אותו רב חיים, אבא, הרי לא הסתדרנו, אין עוד את הכסף. אמר לו, אני לא רוצה להדפיס את הכסף, את הספר שלי בכסף של האדם הזה. תלמד, שעושים משהו צריך לעשות אותו נכון. אם לא עושים אותו נכון, לפעמים עדיף בכלל לא לעשות אותו. לא ידפיס את הספר. סימן שזה לא כל כך דחוף. אם זה דחוף, השם כבר ישלח שליח נאמן. לא עברו כמה דקות בתקופה שאין אנשים עם כסף בארץ, אין. לא עברו כמה דקות, רב חיים קניאבסקי מעיד, נכנס עוד אדם. אומר, שמעתי שכבודו רוצה להדפיס את הספר, אבל הוא היה כבר צדיק וזה. אומר, כן, כמה צריך? 7,000 לירות. רוציא כסף, נתן לו את כל הסכום. הלך. אומר לו הסטייפלר לבן שלו, אתה רואה? יכולנו לקחת מהראשון, והיינו מדפיסים את הספר, אבל לא היה בו ברכה. עמדנו בניסיון, השם שלח כסף עם ברכה, ועכשיו יהיה ברכה, והשאר זה היסטוריה. כבר הוא נהיה גדול הדור והכל. מה רואים מכאן? הרבה פעמים היצר הרע אומר, כך יפרייר, ההזדמנות הזאת לא תחזור. לא נכון. אם יש בזה, זה איליה וקוץ בה. משהו פה לא בסדר? תתגבר על התאווה שלך. תגיד לבן אדם, תודה רבה. הקדוש ברוך הוא, אתה יודע שאני רוצה 100% נקי, לא 80%. תמצא לי שליח נאמן. תמצא טוב, לא תמצא סימן שלא צריך להוציא. זה מדרגות, מה אתם חושבים? כי רוב האנשים בא, הנה סימן משמיים שבא. מי אמר? אולי זה ניסיון משמיים. זה ניסיון משמיים. הנה, הקדוש ברוך הוא בא לאברהם אבינו, לך שחט את הילד שלך. הוא היה לו אי פעם כוונה שהוא באמת ישחט אותו? לא. כל היה ניסיון. ובסוף התברר שזה היה ניסיון. יש הרבה פעמים שקדוש ברוך הוא מנסה את האדם רק לראות איך הוא יגיב. לא שהוא באמת רוצה שהוא יעשה את זה. בא לו ניסיון והוא לא עומד בניסיון. אבל במקרה, סליחה, במקרה של הישיבה, זה לפי ההלכה אמרת שזה אפשר, זה פשוט חומרה. נכון. במקרה ההוא, היה נהיה מזה בעתיד חילול השם. בעתיד היום מישהו כבר מספר, אז זה לא היה כמו היום. היום יש אינטרנט, תוך דקה כבר ידעו כולם. היום בימינו, איך שהישיבה הייתה אומרת לו כן, למחרת כבר כל המקומות כבר היו יודעים, ישיבת זאת וזאת, לקחה כסף מהעשיר שנשוי לגויה ההיא. אז היום בימינו ייתכן שלגמרי אסור, כי זה כבר מיד חילול השם, על המקום. אבל אז לא היה מה שיש היום, לא היה סלפון, לא היה אינטרנט, לא היה דברים האלה. אולי היה לוקח כמה שנים עד שהדבר הזה היה דולף. אז ממילא, כיוון שזה לא ודאי, אז הוא אמר, מותר. עדיף שלא, אבל מותר. היום יכול להיות שהוא היה עונה בשום פנים ואופן אסור. למה? הדבר הזה יתפרסם. ואז כולם יגידו, בושה לישיבה, מכל האנשים בעולם, גרים פה אלפי חרדים עם כסף, דווקא מהלכתם לאחד שנשוי לגויה? איפה ההיגיון שלכם? הרי זה מרד בקדוש ברוך הוא כל רגע בחייו, כל שנייה שהוא איתה. כן. מותר ליהודים לקחת תרומה מגוי לבית כנסת?
מותר לקחת מגויים תרומה, רק כשלוקחים מהם תרומה, עדיף להשתמש בזה לגויים. למשל, אם יש גמח שמאכילים עניים, באים גם גויים לאכול, נכון? נגיד עכשיו איזה אחד, יש להם, אני יודע, יש בארץ חסדי נעמי, נותנים אוכל לעניים, נגיד. כן, כן, אני הולכת בלנטירים שכולם... כן, אז עכשיו באים אליהם גם גויים, נכון? באים אליהם רוסים גויים, באים אליהם... הכל, הכל. באים אליהם ערבים, באים דרוזים. מה יעשו? אז את הכסף של הגויים צריכים לשים, ולתת בכסף של הגויים לגויים. צדקה של גויים לגויים, צדקה של יהודים ליהודים. אם יש עודף, מותר גם להשתמש בזה ליהודים. לא יריבו. של הגוי, לעזור ליהודים להשתמש ב... בעיקרון מותר לקבל מגויים צדקה, לא מומלץ לקבל מהם את הצדקה ללימוד התורה. שהם יחזיקו את התורה. למה? שזה נותן להם זכות אחר כך להתחזק כנגד עם ישראל. הרי בסופו של דבר, מי מצר לעם ישראל? כל העמים שמסביבנו מצרים לנו. ברגע שנותנים שהגויים יממנו את התורה, כל הזכויות של התורה הולך אליהם, הם מחזק אותם עוד יותר נגדנו. בגלל שהכסף בא מהם. הבנת? אז זה לא שזה אסור, עוד פעם אני אומר, אבל יש כאן שיקולים, יש כאן שיקולים שצריכים לקחת אותם בחשבון. אבל יש גויים שהם צדיקים גמורים, למשל חסידי אומות העולם, שהם שומרים שבע מצוות בני נוח, והרבה מהם גם רוצים להתגייר, רק הם לא יכולים, בגלל שהם גרים במדינה שאין בית דין, או שלפעמים הם כאלה עניים שאין להם אפילו את הכסף של הבית דין, או של הכרטיס טיסה, או שהם לא יכולים לגור בקהילה יהודית, או שהם כבר נשואים לבן זוג שהוא לא רוצה להתגייר. יש הרבה גויים שהם נתקעו באמצע. אלה גויים שאוהבים יהודים, אוהבים את עם ישראל, אוהבים את השם, אין שום בעל קבל מהם. הם גויים צדיקים, חסידי אומות העולם. אבל יש גויים שנותנים בשביל אינטרס אישי, לא שהם אוהבים יהודים, לא שהם אכפת להם מהתורה. הם יודעים שעם ישראל זה עם הנבחר, הם קראו על זה בכנסייה, והם אומרים, אם אנחנו ניתן להם, לנו בזה יהיה זכות, אולי הילד שלו חולה. אז מה הוא אומר? הוא נותן לכנסייה, נותן לפה, נותן לזה, ונותן גם לרב. אולי משם תבוא לי הישועה. עכשיו, מה קורה אם הילד שלו נפטר, הוא מתחרט על הצדקה שהוא נתן? ככה הגמרא אומרת. אבל יהודי שכבר נתן, עזב אותו היצר הרע, הוא לא מתחרט שנתן. זאת אומרת, כבר הוא נתן, זה יצא לו מהסיסטם, כבר הוא לא מתחרט, אפילו שזה לא עזר לילד. הוא לא נותן בתנאי רק שזה יעזור לילד. ואם לא יעזור, אז הוא מתחרט שנתן צדקה? לא, נתתי צדקה, ברוך השם. למרות שהיום אמרתי, לכל כלל יש יוצא מן הכלל. יש יהודים 10 שנים אחרי שנתנו דולר עוד בוכים. יש גם כאלה, כן. ויש גויים לא ככה, שהם כן לארג'ים ונדיבים וכך, ולא, don't give it back. אתם יודעים כמה פעמים גויים מזמינים דיסקים באינטרנט? אין שליטה מי מזמין מי לא. אתה לא יכול לדעת מי יהודי מי לא גוי. רק אחרי זה מתברר. ואז הוא שולח לך, אחד שלח לי עכשיו, איזה מדינה הוא? מדינה, לא יודע, לא שוודיה, שוודיה, פינלנד, איזה מקום נידח. אומר לי, אני הזמנתי לפני חודשיים וחצי כך וכך דיסקים מהאתר ולא הגיעו. יכול להיות שזה תקוע פה במחס כמו כל הדואר פה על הפנים. פה לא מעריכים איזה דואר יש לנו פה באמריקה. כל הדואר בעולם קורס, אתם ידעתם את זה? בארץ הדואר קרס, בארץ. במיוחד בארץ, מקסיקו, אירופה, הדואר קורס, למה? הכל עובר דרך האינטרנט היום. הכל היום נהיה באינטרנט, לא הולכים לחנויות יותר. הכל מזמינים היום. אין להם כוח אדם. עוד מעט חצי מהמדינה צריכים להיות דברים בקצב הזה. אין, לא יכולים. הם צריכים עוד מכוניות, הם צריכים עוד בניינים, הם צריכים להשקיע מיליארדים. זה לא שווה. וזה לא משתלם. אז זה לא עומד בקצב כאילו? הדואר, לא יכולים. אז מה קורה עכשיו? בגלל שאנשים מזמינים... עד לפני 15 שנה, בן אדם היה נכנס לחנות, קונה הכל, שם באוטו, נוסע הביתה. לא צריך דואר. היום אנשים מתעצלים. אפילו אני, יש איזה תתי הפרסי הזה שהייתי קונה אותו. התי הפרסי, פתאום אני רואה, זה לא מופיע בחנויות יותר. הולך לפה, זה לא שם. הולך לשם, זה לא שם. אמרתי, מה יהיה? מה יהיה? אמרתי, טוב, ניסיתי משהו שנראה דומה על הפני פנים. מאוד הוא זה היה. אמרתי, טוב, מה אני אעשה? פתאום אשתי אומרת, אולי יש את זה במשלוחים. פתאום, הכל בשנייה. 3 לחיצות כפתור, שלחו ארגז כזה לשנתיים.
בקיצור, אין טעם כבר ללכת לחנויות היום. פתאום התחלתי להבין, למה לבזבז זמן על חנויות היום? הכל אתה מזמין, והעולם למד את זה. בקיצור, יש פי 1,000 או פי 20,000 יותר הזמנות. ועכשיו צריכים יותר דואר. והדואר קורס. עוד מעט יהיה מציאות שאתה תזמין משלוח, תחכה חודשיים עד שזה יגיע. לא, אין להם אנשים, אלא אם כן הממשלה תתערב. בארץ זה כבר קורה. במקסיקו הרבה מהזמנות לא מגיע לעולם. אמר לי איזה רב שחי שם, לא, אל תשלח לי בדואר. הוא אומר, בדואר זה 50% סיכוי שלעולם לא יגיע. והם גם לא תורכים להגיד לך ששמו את זה במקום אחר. בקיצור, הגוי הזה אומר לי, שהוא לא קיבל את המשלוח. אז אני עכשיו מכניס את השם שלו, עושה סרצ' אומר, איך זה יכול להיות? לא שלחנו לו את החבילה. אני שואל את הבחור של המשלוחים שלי, שלחת למדינה הזאת, את זה לבן אדם הזה? אומר, אין לי רקורד עליו. בקיצור, איכשהו הוא יצא לנו מהסיסטם. אז עכשיו לא נעים, הבן אדם חכה חודשיים וחצי, עכשיו להגיד לו שעוד לא שלחנו, מה אני אעשה? אמרתי לו, תשמע, אני לא מוצא את הרקורד של החבילה שלך. אומר, אין בעיה, אני אשלם עוד פעם. אמרתי לו, לא, רגע, לא צריך לשלם עוד פעם. רק תגיד, תיתן פרטים של הכתובת, משהו, אולי נמצא את זה איכשהו. לא, כנראה שזה הלך לאיבוד במכס. אני אעשה עוד פעם הזמנה. אבל מה עם הכסף הזה? 100+ דולר, הוא הזמין כמות אדירה של דיסקים. הוא רוצה לחלק שם לגויים, שילמדו מה זה הקדוש ברוך הוא, מה זה אל אחד. מה קרה? הוא רוצה כבר, הוא מוותר על הכסף ההוא. אמרתי לו, לא, חכה, אנחנו נמצא את הזה, ואם לא נשלח לך לא צריך עוד פעם הזמנה. רק תגיד איזה דיסקים הזמנת ואת הכתובת, לא צריך. רוצה לתת עוד פעם, לא חשוב, זה לצדקה במייל, הוא אומר. הנה לך גוי, שהוא יוצא מן הכלל. אחד אחר היה מתעצבן, מה? עוד לא שלחתם עד עכשיו? עושה צ'ארג'בק על הקרדיט, תרדה למקום. יש מכל דבר יוצא מן הכלל. גם כשהגמרא מדברת על יהודים ועל גויים, הכל זה באופן כללי. ודאי שהגמרא יודעת שיש לכל כלל יוצא מן הכלל, כן? שאומרים לך, הפרסים אנשים צנועים, ככה זה היה בימיהם. הרי איפה חיו החכמים? חיו על גבול עיראק ואיראן. גבול בבל ופרס. הרבה מהחכמים שמוזכרים בתלמוד חיו בפרס, לא בבבל. גם התלמוד נכתב בפרס, זה הרבה לא יודעים. רב אשי ורבינה היו פרסים. לא היו עיראקים, בבלים. לא, רשי צרפתי, רב אשי, זה היה לפני 1600 שנה שהם חתמו את התלמוד בפרס, דווקא שם, שומעים? בכל אופן, התרבות הייתה זהה, עוברים מגבול לפה ולפה וכו'. מה רק אני אומר לכם, הנקודה היא שהם אומרים על איזה אומה מסוימת שהם אכזרים למשל, זה לא אומר שכולם, שהם צנועים, זה לא אומר שכולם, שהם נדיבים, זה לא אומר שהם כולם, לכל כלל יש יוצא מן הכלל, מדובר באופן כללי. וגם כשמדברים דברי גנאי על גויים בגמרא, כמעט תמיד זה על עובדי עבודה זרה. שימו לב, עקום. עובדי כוכבים ומזלות. וכשמדברים על הגויים הצדיקים, מדברים עליהם בשבחים. כתוב דברים מאוד יפים עליהם. רק כשמדברים על עובדי עבודה זרה, אז מדברים עליהם בשיח חומרה. למה? אין לך שנוי על השם יותר מעובדי אלילים. שלא רק זה מצווה לצחוק עליהם אפילו, הגמרא אומרת. גם אם הם יהודים. גם אם זה יהודי עובד אלילים. מה קרה לכל הדינים? לא להלבין את פני חברו ברבים, לא לזלזל באף אדם, לקבל אדם בסבר פנים יפות. זה לא מדובר על עובדי עבודה זרה. אלה מצווה ללגלג עליהם בפנים שלהם. עד כדי כך. ודבר אחרון להיום, הגמרא אומרת ככה, תשמעו. בזוהר, בפרשת אחרי מות, מובא על סיפור על אדם אחד שבכה על אבונותיו. מה היה עושה? בזמן שהוא היה בוכה, הדמעות שלו היו יורדות, הוא היה תופס את הדמעות ככה, ושוטף בהם את הפנים, את המצח. אז הגמרא אומרת, מובא, המעשה הזה מובא בזוהר, זה מובא בזוהר בפרשת אחרי מות, וזה מבוסס על פסוק בישעיה ו',
פסוק זין. שם כתוב, ושר אבונך וחטאתך תחופר. איך זה? הגמרא אומרת, קרא עליו רבי אבא, הוא אומר ככה, ושר אבונך וחטאתך תחופר. איך? לפעמים כשאדם חוזר בתשובה, יש לו את השנים שהוא היה חילוני. מה עם השנים האלה? הוא מגיע לבית דין של מעלה, נגיד עד גיל 30 היה חילוני. מגיל 30 עד גיל 80 היה צדיק. אבל יש לו 30 שנה שהיה חי כמו גוי. מה עכשיו במשפט? מתחילים מגיל 30? או שמדברים מגיל בר מצווה עד גיל 30, אומרים לו בוא תראה איזה דברים מבישים עשית, אבל מזה אתה פטור, מזה אתה פטור, נפטרת מזה, נפטרת מזה, נפטרת מזה, כי חזרת בתשובה. אבל יש לו בושה נוראית, כולם רואים עכשיו מה הוא עשה. היה לו חברה גויה בגיל 22, היה עושה כל מיני, היה גונב, היה מקלל, היה מחלל שבת, היה עושה כל מיני דברים. פתאום עכשיו הוא צדיק, רב גדול בן 80, עלה לשמיים, ככה עם הזקן שלו והתרבוש והכל, ופתאום מראים אותו עכשיו איזה גויה לפני 60 שנה, לפני שהוא נהיה חרדי. זה בושה נוראית זאת, מה? נו, מה אתם אומרים? מראים את זה או לא מראים? לא. בארי הקדוש כתוב שכל העבירות שאדם עשה בחיים שלו כתובות לו על המצח, בקווים האלה פה. רק העין של אדם לא יכולה לראות את זה, אבל היו אנשים שכן ראו את זה. על הסטייפלר מדובר שכל מי שהיה נכנס אליו היה מוריד את הכובע על המצח. הוא היה מסתכל במצח של הבן אדם ומגרש אנשים מהחדר. אתה אל תיכנס בבקשה, צא החוצה. אז פעם על זה רב אחד סיפר לי מעשה, היה איזה רב אחד ממונסי, שהוא הלך עם השמה שלו לסטייפלר. ונכנסו, איך שהסטייפלר הרים את הראש מהספר, נבהל שהוא ראה את השמש. נבעל ככה, התחיל לשאוג, הוציאו אותו בחוץ, מהר החוצה. עכשיו הרב הזה לא ידע איפה לקבור את עצמו מהבושות. הוא עומד אצל הרב הכי גדול בעולם, והוא מגרש את השמש שלו החוצה. אז הוא אמר לו, כבוד הרב, מחילה, מה קרה? השמש הזה הוא אדם טוב, מה קרה? הוא אומר לו, תשאל אותו איזה עבירות הוא עושה עם המזכירה שלו, לך. הוא ראה עליו הכל, הוא ראה לו רוח הקודש. לא רק זה, גם בזמן מלחמת יום כיפור הביאו לו רשימה של חיילים שהם נלחמים בחווה הסינית שם, היה קרב עקוב מדם. הביאו לו את השמות של כל החיילים, שיברך אותם. אז הוא, איכשהו היה עובר, מברך את הראשון, שני, הגיע לשביעי, עשה עליו קו. המשיך, עשה עוד קו, המשיך, עשה עוד קו. הוא הוריד חיילים מהרשימה, עשה עליהם קווים. אמרו לו, מה קרה? הוא אומר, זה כבר נפטר, זה כבר נפטר, זה כבר נפטר. רוח הקודש גם הוא היה לו, אבא של רב חיים קניאבסקי. איך מגיעים לכזו דרגה? תקראו את הביוגרפיה שלו, תבינו. הוא אמר שהוא קיבל משקפי קריאה בגיל קרוב ל-90, על פעם אחת שהוא הסתכל על עיתון ידיעות אחרונות לחצי שנייה בטעות. למחרת בא לו משקפי קריאה. עד אז לא היה לו משקפי קריאה, אנחנו בגיל 40 ומשהו כבר לא רואים כלום בלי משקפי קריאה. זה דרך הטבע. אדם מגיע לגיל 45 ומעלה, הוא צריך משקפי קריאה. 99% מהאנשים. אבל הוא היה לא בגדר הטבע. והוא אמר את זה לאחד התלמידים. הסתכלתי על העיתון התמה הזה, ועל המקום הפסקתי לראות בקריאה. לא יכול לקרוא יותר בגמרא. צריך משקפיים. שומעים מה זה? זה אנשים, איך אומרים? איפה אנחנו, איפה הם? מה אתה אומר על זה שהבן שלו, הרב קניאבסקי, אומר שצריך לברוח מכאן, ללכת? אני אגיד לך דבר אחד. אני למדתי כלל 50,000 פעם, את אותו כלל. אין בעולם נביאים, כבר 2,000 שנה. אף אחד לא יודע מתי משיח יבוא, הקדוש ברוך הוא חתם את זה. אסור לחשב מתי הוא יבוא, לעולם לא נדע. אולי עוד שנה, אולי עוד 20 שנה, אולי עוד 100 שנה. אנחנו לא יכולים לדעת. ממילא, כיוון שלא יודעים, יש כלל. הכל הולך לפי כללים. חלילה, אני לא בא לערער על אף תלמיד חכם, כל אחד ודעתו, כן? אבל דבר אחד, הכלל הוא פשוט. יהודי צריך לגור איפה שהוא הכי הרבה מתקרב לקדוש ברוך הוא. אם הוא מתקרב לקדוש ברוך הוא דווקא בארץ, נגיד שעכשיו הוא הולך לארץ והוא רואה שזה עולם אחר. הוא לומד שם תורה, יש לו את הרב שלו, ואת הישיבה, והקהילה, ואני יודע מה, והוא חוזר לפה, ישר הוא יורד,
אז למה אני פה בשביל הכסף? ועדיין מיד ללכת לארץ. מה השאלה בכלל? אפילו ירוויח רבע ממה שמרוויח פה. אבל הוא מתקרב להשם. אבל יש הפוך. אצל החסידים זה קריטי. למשל, יש חסיד, אם תוציא אותו מהקהילה שלו, מהרבה, מכל הסדרים שלו, מהתפילות, מהטיש עם הרבה כל יום שישי בלילה, מכל הקהילה שלו, תשים אותו עכשיו בארץ, רק בגלל שזה מצווה לשבת בארץ הקודש, הוא יידרדר לך תוך חודשים שם, הוא בלי הקהילה, בלי כל מה שהוא התרגל, הוא גדל פה, דווקא פה הוא גדל, דווקא פה הוא צדיק, שם קשה לו. הבנתם? לכן, כל אדם לגופו של עניין, יש אנשים שטוב להם להיות פה, יש אנשים שטוב להם להיות שם. שיבוא משיח, כתוב מפורש שהוא יקבץ את כל נתחי ישראל. קיצור, הוא דואג לנו? כל המחצים אותי, כל המקבלתים, כל הוואטסאפים. האמת שאני מרגישה ששם הרבה יצר. אין מה להילחץ. אין מה להילחץ. אני פגשתי מישהו בממש סיפור כזה בדיוק, בחור שעבד איתי והכל כאן, והיה הולך כאן לשיעורי תורה, והתחזק, והתחרה והכל, והחליטי אומר לך לחזור לארץ. ואז דיבר איתו בארץ, כשהוא בארץ, והוא אומר לי, מה זה פתאום כאילו אין תורה בארץ, כאילו נורא אין, קשה לי אפשר לראות תורה. זה לא שאין תורה, יש תורה לא פחות מפה. אבל יותר, אני לא מתחבר כמו שהייתי בניו יורק. לפעמים ההרגלים הם שונים, פה הוא כבר רגיל, בית כנסת, קהילה, פתאום עכשיו הוא הולך, מקום אחר, אנשים חדשים. בכל אופן, אני רק רוצה לסיים. אבל בחוץ לארץ תמיד שומרים יותר. כן, אני רוצה לסיים גם, לסיים ממש במשפט אחרון, תדעו לכם דבר אחד, להסביר פנים בין אדם לבני אדם מסביבו, זה אמרנו שזה חיוב מן הדין, גם גוי צריך להיות נחמד, גם גוי צריך להסביר פנים, כי כל מצווה שהיא תלויה בהיגיון, גם הגויים מחויבים בה, חוץ מהשווה המצוות בני נוח, שזה הבסיס, כל דבר שהוא הגיוני בשכל אנושי, הגויים מחויבים, רק אצל יהודי זה הרבה יותר קריטי, כמו כל הדברים שאצל יהודי זה תמיד במדרגות יותר גבוהות, לטוב ולרע, גם העונשים יותר חמורים, כן? אז אצל יהודי זה הרבה יותר קריטי, כי גם מעורף כאן חילול השם, שהגויים יגידו, היהודי הזה הוא נסטי, הוא מגעיל, הוא אדיש, הוא מזלזל, ממילא זה יכול לגרום לחילול השם. אבל תראו דבר מעניין, יש הרבה, לא שמים לזה לב, יש גם מצווה כל הזמן להיות נקי ומצוחצח ומריח טוב. אסור לך לצאת מהבית, מזיע, ריח לא נעים, בגדים לא מחובסים, כתמים על הבגדים וריח של שום מהפה. מה זה הריח הזה? הרופא אמר לי שזה בריא לבעיה שיש לי. תאכל בעשר בלילה לפני שאתה נכנס למיטה, עד שבע בבוקר שהקריות שלך יסבלו. למה כל העיר? למה כל העיר צריכים לסבול? בגלל שיש לך איזה חיידק בקיבה או משהו. שומעים? תשמעו, תשמעו. איפה זה כתוב בגמרא? תשמעו טוב. הגמרא אומרת, שקט רגע. הגמרא אומרת, רב חסדא אמר לבנותיו לא לאכול ירק בלילה. שומעים? למה? מפני שגורם ריח בפה. זאת אומרת שהן באות להתייחד עם הבעלים שלהם. את הולכת ליחסי אישות, מה את עכשיו אוכלת, אני יודע מה, כל מיני בצלים וסקליאן, כן? בצל ירוק. מכאן רואים שזה חיוב לדאוג להיות נקיים מכל לכלוך וריח רע. ומסודרים, שומעים? בין בזה לבן זוג שלך, בין זה לזולת. והגמרא אומרת שרבי יהודה הנשיא היה מלמד שיעור ומישהו שם אכל שום והיה ריח לא טוב בשיעור והוא עצר את השיעור אף על פי שהוא ידע שהבן אדם הזה עכשיו התבייש ברבים זה כמו שעכשיו אני מדבר פה ונגיד מישהו אכל שום מי כאן אכל שום? אז אחד אומר מכילה אני איזה בושות כולם מסתכלים עליו צריך לחשוב פעמיים לפני שאתה שואל כי לא יהיה נעים נכון? אבל מדובר כאן על הרב הכי גדול באלפיים שנה האחרונות שהיו שכתב את המשנה שהוא מזרע דוד המלך וגם היה מיליארדר, הכל היה לו, היה האדם המושלם. מי זה? רבי יהודה הנשיא. אז הוא שואל בשיעור שלו, מי אכל כאן שום? אז קם איזה אחד, אומר אני כבוד הרב. אומר לו, תצא בחוץ. אז איך שהוא קם, קמו כולם. אני אכלתי, אני, כל הכיתה קמו. כולם יצאו, אז נהרס השיעור. למחרת הבן של רבי יהודה הנשיא ראה אותו, את הראשון. אומר לו, איך עשית על אבא שלי, הרסת לו את השיעור אתמול? הוא אומר חס ושלום, אני לא אכלתי שום.
אומר, אז למה אתה קמת? הוא אומר, כדי שזה שאחד לא יתבייש. אז אני קמתי. אז מה רואים מכאן? שאם מישהו עשה משהו שמצער את האחרים, הם לא חייבים לסבול את הצער הזה. בעיה שלו, לא שלך. במקרה הזה לא היה לו דרך לגרש אותו בלי לבייש אותו. אם זה היה לפני שהוא נכנס לכיתה, נגיד במסדרון, ודאי שעדיף להגיד לו, עשה טובה, השיעור הזה אל תיכנס, תשתדל לא לאכול יותר שום, תבוא לשיעורים שלי בלי שום, אני אלרגי לריח. אז זה כבר היה בתוך הכיתה. מה רואים מכאן? דרך אגב, היה איזה מעשה, בארץ זה קרה, אבא ובן ישבו שורה ראשונה בדרשה של 500 איש. וכל רגע הטלפון היה מצלצל, והבן כל רגע היה עושה ככה, כאילו מחפש את הטלפון, וככה, ועוד פעם הטלפון היה מצלצל, ועוד, וכולם כבר היו מתעצבנים, מה, כמה פעמים, מה? סגור כבר את הטלפון, אנשים מתעצבנים, אחד כבר קילל אותו. קיצור, בסוף השיעור, כולם מסתכלים עליו, רוצים להרוג אותו. והרב בא, אמר לה, אני יודע שזה לא הטלפון שלך צלצל, זה היה הטלפון של אבא שלך, נכון? הרב היה יושב מולו, והוא בשורה ראשונה. הוא ראה שזה אבא שלו לא שומע טוב, וזה לא מפריע לו שהטלפון מצלצל. הוא אומר לו, אני יודע שזה היה אבא שלך, נכון? אתה בשביל שלא יעשו על אבא שלך, היית עושה כאילו זה אתה, נכון? אז הוא אמר לו, אני לא יודע אם מבחינה הלכתית היה מותר לך לעשות כזה דבר. כי כתוב, ויתם נקיים, אסור לך להכשיד את עצמך. כאילו אתה בא למפריע לשיעורי תורה. יש לזה השלכות. אתה צריך לקחת את אבא שלך, להגיד לו, אבא בוא רגע החוצה. לקחת בחוץ את הטלפון, או לקחת ממנו את הטלפון. אז היו כועסים על אבא, הוא לא רצה שיחסו על אבא שלו, שיחסו עליו. כאילו כיבוד הורים. התכוון לטוב. יכול להיות שיצא לא רע. יש שאלות לפני שמסיימים? אז מוכלים לו לבן אדם שעשה תשובה? אז זו שאלה שלא ענינו עליה עדיין. עד גיל 30 עשה עבירות, האם מראים את זה בשמיים או לא? אומר הרי הקדוש תלוי. אם אדם שעשה תשובה ובכה, לוקח את הדמעות ומורח ככה על המצח, לא רואים כלום. כל העבירות שעשית לפני שחזרת בתשובה נמחקו. אבל אם לא רואים את זה, יש בושה גדולה, אבל הבושה זה חלק מהעונש. אחרי זה רואים שחזרת בתשובה, אז אתה מקבל את המקום שלך בגן עדן, וגמרת עם הבושות. אבל כדי למנוע את הבושה, לקח את הדמעות שהוא בוכה, ומורח על המצח, וזה מוחק את כל הרושם שהעבירות השאירו, במצח של האדם. עוד שאלות? האמת, כמו שאני רואה את הסרטונים האלה, שמתו מבטלים, יחזרו, זה מוצא מייאש אותי. אדרבה, זה צריך לדרבן אותך, שהכל אמת. כי כשכל מה שאת לא עושה, כמו שאת חוזרת בתשובה, כאילו, כמה עוד חטאים אתה עושה? אמרת משהו לילד, אמרת סיפרת לבעליך לזה, אז אתה... זה לא נשאר, כאילו. תראי, אני אגיד לך מה, תראי, אני יכול לנחם אותך בדבר אחד, שהארי הקדוש אמר לרבי חיים ויטל לפני 500 שנה, שהקדוש ברוך הוא שהוא דן את האדם, הוא מתחשב ברמת הדור. ורמת הדור היום היא הכי גרועה שהייתה בהיסטוריה. אף פעם לא היו אנשים ברמה כל כך נמוכה כמו היום. לא בעם ישראל ולא בגויים. עצם זה שיש כל כך הרבה רוע בעם שלנו, שאנשים כותבים באינטרנט עלילות ושקרים, והורסים לאנשים את החיים, ומקללים, וכל מילה שנייה תרבות הדיבור. אף פעם לא היו אנשים שמתנהגים בצורה כזאת. איפה היה כזה דבר? פעם... הרי אנחנו גדלנו בעולם של חילונים. מי היה מקלל כאלה כללות? מי היה עושה כאלה דברים ברחוב? מי היה מסתובב איך שאנשים מתלבשים היום ברחוב? כל מיני קרבולות ומגפת סמים ורוע וחוסר יושר וכל מה שקורה היום בעולם. זה לא היה מעולם עולם כזה שפל. לא היה. עם כל מה שקורה היום עם הטלוויזיות והאינטרנט והתרבות השקרית וממשלה מושחתת, הכל מושחת. זה לא היה מעולם, לכן מישהו אפילו ישר בערך, זה כבר מדרגה גבוהה. פעם הוא היה נחשב רשע גמור, היום אומרים, תראה, הוא צדיק אחד בסדום זה. זה לפחות לוקח הלוואה מחזיר. רוב האנשים גם זה לא היום בעולם כזה מושחת. הפעם אם היה אחד מחזיר הלוואה, מישהו היה מחזיק לו טובה על זה? מה, אתה רוצה שימחאו לך כפיים על זה שיחזרת על מה שאתה חייב? מה בכלל פה עשית? מה? בכלל, מי בכלל יעלה על דעתו שלא יחזירו? אבל היום, מה שקורה היום, תראו מה, היום אם בלי אקדח לראש או בלי עיקולים ודברים כאלה, הלך עליך.
50 הגנות, ובסוף הנוכל מצא דרך. זה עולם של רשעים היום. אז זה המציאות, מה נעשה? תראו, אנשים דואגים על כל מיני דברים אחרים, בדברים של רציחות גמורות לא מעניין אותם בכלל. לפעמים אתה מסתכל על איזה דברים אנשים רבים, בדת, ככה, אם זה כשר, כשרות, מחמיר וזה, בינתיים כל היום הוא רוצח אנשים באינטרנט, בדף שלו, והוא דואג עכשיו אם הדבר הזה זה קמח ישן או לא. אני לא יודע אם לצחוק או לפקוד לפעמים. הבנתם? קורא לעצמו חרדי ורוצח אנשים על שמאל ועל ימין. שומעים? לכן אני אומר, דנים את האדם ברמה של הזוהמה של העולם. הוא אמר לו, אז לפני 500 שנה, מעשה קטן בדור שלנו שקול כמעשה גדול בדור של התנאים, בזמן של הגמרא. ואני אומר לך, מי הארי הקדוש ועד היום, הידרדרנו במיליון דרגות לפחות. אני אומר, מהארי עד היום הידרדרנו במיליון דרגות. אני יכול להגיד לך דבר אחד, הנה רמי יעיד, אנחנו גדלנו באותה שכונה. היה אצלנו אחד, כן, את יודעת על מי מדובר, הוא גם יודע, אני לא אגיד, אולי הוא חזר בתשובה, אני לא יודע מי הוא היום, איפה הוא היום. היה אחד שבכיתה ח' התחיל לעשן סיגריות. כיתה ח' זה גיל 14. כל בת ים רעדו ממנו. הוא היה נחשב העבריין של בת ים. כל ההורים אמרו, תזהר לו להיות איתו, לא לשחק איתו, ישן סיגריות, וכיתה ח' ילד מעשן סיגריות, היום מי שמסתכל עליו כפושע, חבל שאתה מעשן. שותים ובחורות הולכות לכל מיני... אז אני אומר, אז הנה מראה לך בדור אחד איזה הידרדרות, שילד בכיתה ח' שישן סיגריות, היה נחשב לפושע של העיר, והיום בישיבה, אם ילד בכיתה ח' יעשן סיגריות, לא יגידו כלום. כן? מה שאתה שומע? בישיבה. יכולים להגיד לו, זה אסור, זה לא טוב לבריאות, לא יגרשו אותו בגלל שהוא ישן. בישיבה יש ילדים בבית הזה שמעשנים? כן, מה חשבת? גם אצל החרדים נכנס מגפת הסיגריות היום. כמובן, יגידו לו, אל תעשן בפרסיה, לך תתחבא, תעשן. לא נעים. אבל תראה איך ההידרדרות היא אוחזת בכל חלקי החברה. תראה, אתה יכול להשוות את החיילים של היום לחיילים של פעם? לא, חיילי שוק הזה. החיילים של היום לחיילים של פעם. אתה יכול להשוות את החרדים של היום לחרדים של פעם? אישה לפני 30 שנה, 40 שנה, תסתכל בתמונות של השחור לבן, של הסבתות שלנו, אלה שהיו דתיות. תראה איך הן היו לבושות, ותראה איך היום מתלבשות החרדיות של היום, ותבין את ההידרדרות. תסתכל בכל תחומי החברה, בכלכלה, בכל דבר ודבר, באוכל. אתה יודע מה? לא צריך הרבה. אני אומר, מספיק להסתכל על סופרמרקט של היום וסופרמרקט של לפני 30 שנה, והכל ברור. מה היה סופרמרקט של לפני 30 שנה? מקולת קטנה. 50 מצרכים, מקסימום כל המקולת. זיתים, גבינה מלוכה, גבינה צהובה, סופגניות, לחם שחור, לחם לבן, חלב בסקית, במבה, ביסלי, ואולי עוד ריבה. ריבה מטוטים, ריבה מדובדבנים, ביצים, זהו. זה כל המקולת הייתה. אין עוד כלום, אולי סקריה על מקל פה קצת, זהו. היום אתה נכנס לסופרמרקט, מגרש כדורגל קטן עליו. 30 שורות, כל שורה 10 קומות, סולם, מצלמות, שלטים. אתה צריך GPS בתוך הסופרמרקט מיוחד, שיראה לך איך להגיע לבמבה. העיניים של האנשים הולכות וגדלות יותר ויותר. ככל שהטכנולוגיה מאפשרת יותר דברים חדשים, הרעב של האנשים עולה בהתאם. יום אחד יבינו שאולי הגיע הזמן להצניע לכת, להתחיל לחזור לימים של פעם, אבל עד שיבינו, נראה לאן נגיע. יש עוד שאלות? שבוע טוב, כל טוב, ברכה והצלחה לכולם.